בוקר טוב וברוכות הבאות לכולם וכל מי שבא להשתתף איתנו ביום עיון אונליין של סרטן שד בנשים צעירות. יש לנו שעה מעניינת של הרצאות ולאחר מכן הזדמנות לשאלות ותשובות על ידי המשתתפים בוובינר. אז תרגישו בנוח לכתוב שאלות בצ'אט ואנחנו בסוף ההרצאות נשמח לענות. יום עיון אונליין הזה זה ביוזמת האגודה למלחמה בסרטן, שפועלת לרווחת מטופלות עם סרטן שד וסרטן בכלל, ונותנת מגוון שירותים. אני מעודדת אתכם להיכנס לאתר של האגודה, יש להם מגוון וובינרים וכל מיני כלים ודברים אונליין שיכולים לעזור לכם, במיוחד בתקופת הקורונה, שפרץ לעולמנו האפשרויות הנרחבות של פעילות אונליין, שזה עושה את לפעמים את הדברים האלה הרבה יותר מונגשים ליותר אנשים. אני גם רוצה להודות לחברת ראש, שכרגיל תומכת בפרויקטים האלה, דרך הפרויקט שלהם של ראש מושיטה יד, בו הם עוזרים לתמוך בכל מיני פעוליות לרווחת המטופלים. אז הבוקר אנחנו נתמקד על כמה נושאים, אני אגע קצת בכמה חידושים שרלוונטיים מהשנה האחרונה, עם טיפה יותר דגש על החידושים שאולי רלוונטיים בנשים צעירות, וכמה חידושים שהם רלוונטיים לכלל מטופלות עם סרטן שד, שהם משמעותיים יותר. לאחריי ידבר פרופסור יואב ברנע, שהוא ידבר על כירורגיה ופלסטיקה ושחזור של השד, הוא מנהל היחידה לכירורגיה פלסטית ושחזורי שד במרכז הרפואי תל אביב על שם סורוסקי או איכילוב. ולסיום יש לנו טיפה שינוי בתוכנית, עדיין תהיה הרצאה על מיניות ודימוי גוף ובריאות מינית, אבל מי שתיתן את ההרצאה זו ליביה כיסלב, שהיא אחות ומטפלת מינית, שעובדת דרך האגודה למלחמה בסרטן ומקדמת את הנושא הזה מאוד מאוד חשוב הרבה שנים. הנושא הזה הוא חשוב בכל הגילאים, בוודאי תופס מקום נכבד בקרב נשים צעירות עם סרטן השד. אז אנחנו נתחיל, נשתדל להיצמד בתוכנית והלוח הזמנים. אז אני קצת אדבר על חידושים ועדכונים. אני מגיעה מבית חולים הדסה, שיש לנו בו מערך שד, שכולל יחידה לאונקולוגיה של השד, ושירות לנשים צעירות עם סרטן שד. זה נושא שהוא קרוב לליבי, כבר עם סיום ההתמחות שלי, הקמתי את השירות הראשון לסרטן שד, ומקום בו עבדתי, כן היה שירות ייחודית לנשים צעירות עם סרטן השד, כיוון שזה מאוד ברור לי ולא עוד הרבה אחרים, שהצרכים של נשים צעירות הם בכל זאת קצת שונים מאלה של נשים מבוגרות יותר עם סרטן שד, למרות שההבחנה של סרטן שד היא מאתגרת בכל גיל. אז איך אפשר בלי להתחיל עם כמה מילים על הקורונה, ומה שקרה השנה עם הקורונה? אז כמה דברים ששמנו לב, זה קצת יש כנראה עיכובים בהבחנות של סרטן שד. אז הדבר הראשון שחשוב לי לעשות, זה להעביר לכם שכל הבתי חולים וכל המכונים האונקולוגיים עושים במיטב יכולתם ליצור עבורכם סביבה בטוחה. כאשר אפשר לעשות את המעקבים אונליין או טלפונית, מאפשרים זאת, אם לא הציעו לכם, אתם יכולים לבקש, אבל אסור לוותר על המעקב השגרתי האונקולוגי. זה דבר אחד. הדבר השני שחשוב מאוד לשים לב, זה שהבדיקות השגרתיות כמו הממוגרפיה באולטרסאונד השנתי, רצוי עד כמה שניתן לא לדחות אותם. לפעמים יש אילוצים של המערכת, והמערכת דוחה, אבל כל עוד שהמערכת לא דוחה לכם את התורים, אנא מכם, אל תדחו את הבדיקות השגרתיות שלכם. מבחינת אלה מכם שעדיין בטיפולים, חשיבות רבה להגיע, שוב, הבתי חולים עושים רוב מאמצים כדי להתאים את הסביבה, להוריד את הצפיפות שלפעמים יש באשפוזי יום, על מנת לשמור עליכם ולשמור על הצוות, אז לא לתת לקורונה עד כמה שניתן להפריע לרצף הטיפולי שלכם, ולא לפחד לפנות לרופא, לבירור אם יש דברים חדשים. אני גם רוצה להדגיש שהאגודה מנגישה מידע על סרטן וקורונה, וכל השאלות הרלוונטיות שיכולות לעלות
למטופלים בתקופה המאוד סוערת הזאת, באתר שלכם, אז אני מפנה אתכם לאתר, מידע מקיף שמתעדכן כל הזמן, וכמובן איך אפשר בלי להזכיר את הנושא של חיסונים, אז אנחנו תומכים בעמדה של האיגוד האונקולוגי האמריקאי, האיגוד האונקולוגי האירופאי, בעמדה של משרד הבריאות, בארץ, בהרבה מקומות בעולם, לעודד אנשים להתחסן, גם מטופלים אונקולוגיים, גם בתקופה של טיפול כימותרפי, כמובן תהיו מתואמים עם הרופא האונקולוג, אבל ההמלצה לרוב המטופלים זה כן להתחסן, גם אם אתם נמצאים כבר בתקופת הטיפול, ובוודאי אם אתם לקראת טיפול כימי, בוודאי כדאי להתחסן. אז רק להזכיר לכולם שהטיפול במטופלת עם סרטן שד, הטיפול הוא רב תחומי, וזה בעצם אחד הדברים שהוא הכי חשובים בטיפול של אישה עם סרטן שד, זה חשוב לאישה בכל הגילאים, זה תופס חשיבות עוד יותר גדולה בנשים צעירות, וכפי שאתם רואים התוכנית שנבנתה על ידי האגודה לתוכנית היום, אנחנו בעצם, יש פה הסתכלות הוליסטית, גם ההסתכלות האונקולוגית, גם ההסתכלות הכירורגית והפלסטית, וגם ההסתכלות על האיכות חיים מחלימות וגם לא מחלימות בנושא של המיניות, שלא מספיק מדברים עליו ולא מספיק מקבל תשומת לב. מבחינת הטיפול הרב-תחומי במרכז שיש בו שירות מבוססת לסרטן שד, הדבר הזה יתקיים, בין אם זה במגוון השירותים שיציעו לכם, ובין אם זה בכל מטופלת חדשה תעבור איזשהו דיון רב-תחומי, על מנת לוודא שהמטופלת הזאת מקבלת את הטיפול האונקולוגי האופטימלי, וגם מקבלת מענה לכל הצרכים שלה. אז זה יהיה דיון בין הכירורגים, בין האונקולוגים שהחליטו על טיפולים כימותרפיים, ביולוגיים או הורמונליים, צוות של רופאי קרינה, הצוות הכירורגי לעתים תכלול גם כן פלסטיקאי, אחות, וגם כן יהיה מענה יותר הוליסטי, גם מענה פסיכוסוציאלי, וכמובן הנושא של שימור פריון, וגם כן הנושא של גנטיקה, שהשימור פריון והגנטיקה הם חשובים במיוחד, בוודאי בתחילת הטיפולים, בוודאי בנשים צעירות. כל אישה צעירה שהיא בעצם מאובחנת עם סרטן שד, מגיע לה שיחה וייעוץ על הנושא של שימור פריון, ונשים שמתלבטות, אז כדאי להם ללכת לפחות לשמוע מה האופציות שלהם. לפעמים ההשלכות הטיפוליות הן מינוריות, לפעמים הן יותר משמעותיות, ולכן חשוב לדעת על זה. יש מגוון אפשרויות לשימור פריון היום, ברוב המקרים, יש זמן לעשות שימור פריון, בוודאי אם זה נעשה על ידי מומחה שמבין בתחום הזה, ואפשר לעשות את זה מהר בלי לפגוע באיכות הטיפול, ויש לנו מעקבים כבר לאורך זמן שתהליך קצר של שימור פריון לא פוגע בסיכויי ההחלמה של אנשים. אוקיי, כשאנחנו חושבים על טיפול בסרטן השד, אנחנו מסתכלים על הטיפול לפי כל מיני גורמים, אבל לפי הביולוגיה. לזכור שאנחנו היום, נכון היום, מחלקים את הגידולים לשלוש קבוצות עיקריות, ולפי זה אני אתייחס קצת לחידושים שיש בתחומים האלה. יש את הגידולים ההורמונליים, יש את הגידולים שיש להם ביטוי יתר של חלבון בשם HER2, ויש גידולים שאנחנו קוראים להם triple negative. למה triple? triple מהמילה שלוש, שלוש ש... בזה שאין להם קולטן לאסטרוגן, אין להם קולטן לפרוג'סטרון, אין להם ביטוי יתר של החלבון של ההרטו, כלומר חסר שלושת המרכיבים, בגלל זה קוראים לזה נגטיב שלילי, בעצם אין להם את שלושת המרכיבים האלה. עכשיו, זו הגדרה מאוד גסה לקבוצה של נשים, או גידולים שהיא הרבה יותר מורכבת מזה, כלומר זה ברור לכולם היום, שאין רק שלוש קבוצות של גידולים הורמונליים, שכל אחת מהקבוצות האלה מתפצלת בעוד קבוצות. אבל בכלילי אנחנו מתייחסים באופן פשטני ככה. בגידולים ההורמונליים, החלק הכי חשוב זה הטיפול ההורמונלי שניתן, כאשר אנחנו בעצם נותנים טיפול אנטי-הורמונלי, זכת טעות בשפה שלנו שאנחנו קוראים זה טיפול הורמונלי, ולפעמים אנחנו נטפל בטיפול כימותרפי, ובזה יש קצת עדכונים. איך אנחנו מחליטים איזה גידולים הורמונליים, באיזה מהם צריך טיפול כימותרפי, ובאיזה מהם לא צריך טיפול כימותרפי. גידולים שהם HER2 positive, לרוב צריך שילוב של טיפול כימותרפי וטיפולים ביולוגיים, שהם טיפולים חדשניים, ממוקדי מטרה, וניתן לזה קצת התייחסות, כי יש גם שם חידושים,
וחצי מהמטופלות שיש להם גידול שהוא HER2 פוזיטיב, גם הגידולים שהם יהיו הורמונליים, והם יצטרכו גם טיפול הורמונלי בהמשך. לגבי טיפולים שהם, גידולים שהם טריפל נגטיב, עד היום היו לנו כלים מוגבלים, אבל היום יש לנו, והמוגבלים האלה היה לכימותרפיה, אבל התחום הזה מתפתח, והוא מתפתח במובן שבקרב נשאיות, יש לנו אופציה של תרופה בשם מעכב פארק, שזה טיפול גם ביולוגי ממוקד מטרה לנשים הנושאות מוטציה בברקה 1 ו-2, ומתחיל היום גם כן שימוש באימונותרפיה, בשילוב עם כימותרפיה, בגידולים טריפונגטיב, גם בסרטן שד מוקדם יש נתונים חדשים, זה עוד לא שגרת טיפול, וגם בסרטן שד מתקדם. כמובן שעוד דברים שנכנסים לשיקול של הטיפול, זה גודל והגידול, גודל הגידול, מעורבות בלוטות, מה הגיל של האישה, בעיות רפואיות נלוות, וכמובן העדפה של המטופלת. המטופלות היום מגיעות אלינו, הן יודעות, הן קראו, יש להם דעה, ואנחנו חייבים לכבד, להקשיב לרצונות של המטופלת, כל עוד שזה עומד באיזושהי מסגרת רפואית שהיא מקובלת ומדויקת. אז אם נתחיל בגידולים הורמונליים, מה חדש בעצם, אז אנחנו, כפי שאמרתי, אנחנו יודעים שרוב הגידולים ההורמונליים, אנחנו כבר שנים יודעים, המטופלות האלה לא מרוויחות בטיפול כימותרפי. חלקם כן מרוויחות, והעבודה שלנו היום זה לנסות להבין מי אלה שמרוויחות ומי אלה שלא מרוויחות. יש בשוק היום מספר בדיקות שעוזרות לנו להבין את זה. מה הבדיקות האלה עושות? לוקחים את החומר או מהניתוח או מהביופסיה, מהפתולוגיה, האישה לא צריכה לעשות שום דבר, רק לחתום על טופס הסכמה, שולחים את החומר הזה למעבדה מיוחדת או בארץ או בחול, ושם הם עושים בדיקה מולקולרית, שזה אומר שהם עושים כמו טביעת אצבע גנטית מעמיקה יותר על הגידול. זה לא קשור לגנטיקה התורשתית של האישה. ומה שהמידע הזה מחזיר לנו, אנחנו אחרי בין 10 ימים לשלושה שעות מקבלים תשובה, האם האישה בסיכון נמוך, בינוני או גבוה להישנות המחלה, אם היא תקבל רק טיפול הורמונלי. אנחנו יודעים שאנשים שהחזירו בסיכון גבוה, רובם כן צריכות תוספת של כימותרפיה. והמחקרים שיש לנו בנושא הזה, זה מחקר שקוראים לו טיילור אקס, מחקר שבדק עם הבדיקה בשם אונקוטייפ שחלקם מכירים, האם נשים שחוזרות בסיכון הבינוני, על הסיכון הנמוך ידענו שהן צריכות רק טיפול אנדוקריני, הורמונלי. האם נשים שחוזרות בסיכון בינוני, האם הן צריכות גם כן כימותרפיה או רק טיפול הורמונלי? ופה הם חילקו במחקר הזה את הנשים לשתי קבוצות, אלה שקיבלו רק טיפול הורמונלי ואלה שקיבלו גם כן טיפול כימותרפי, ואפשר לראות פה שאנחנו אפילו לא יכולים להפריד בין העקומות. זאת אומרת, לא היה שום רווח בנשים האלה בתוספת של טיפול כימותרפי, אם הם חזרו בסיכון הבינוני, כאשר לא היה להם בלוטות מעורבות. המחקר הזה מתמקד גידולים הורמונליים ללא בלוטות מעורבות. אבל כשהם הסתכלו קצת ביותר בקרוב, הם ראו שהנתונים טיפה משתנים בקרב נשים שהם אחרי גיל מעבר, ובקרב נשים שהם לפני גיל מעבר. אז בנשים מעל גיל 50, הם ראו שבהחלט אלה שבסיכון בינוני, כלומר בין סקור של 11 עד 25, היה צורך רק בטיפול הורמונלי, ורק נשים בסיכון גבוה, רווח מכימותרפיה. בקרב אלה שהם היו מתחת לגיל 50, ראו שהנתונים לא כל כך ברורים, ואלה שיש להם סיכון בינוני במחצית העליונה של הציונים, ייתכן ויש רווח, אומנם מוגבל, אבל יש רווח מכימותרפיה. עכשיו, זה בעיקר בנשים שהציון שלהם היה בין 20-25. עכשיו, השאלה היא, האם זה הכימותרפיה שהוסיפה לנשים האלה, או ההשפעה ההורמונלית של כימותרפיה? מה זה אומר השפעה הורמונלית של כימותרפיה? אז כימותרפיה בנשים צעירות יכולה להפסיק להם את פעילות השחלות. לפעמים זו הפסקה זמנית, לפעמים זו הפסקה לצמיתות. וייתכן שהתועלת מהכימותרפיה שאנחנו רואים בקבוצת נשים האלה, זה מההשפעה ההורמונלית הזאת. זאת דיון שיש בין אנשי המקצוע, ולפעמים אנחנו צריכים, אנחנו שוקלים האם מה שצריך זה תוספת כימותרפיה, או תוספת של טיפול הורמונלי טיפה אגרסיבי יותר, על ידי סגירת השחלות, שאנחנו עושים את זה על ידי זריקה חודשית.
מה שחדש מלפני חצי שנה או פחות, בעצם לפני 3 חודשים, זה המחקר שנעשה אותו סוג של מחקר בדיוק, אבל אנשים שהיה להם גידולים הורמונליים עם בלוטות מעורבות, בין בלוטה 1-3, כי אנחנו יודעים שמעבר ל-3 בלוטות, רוב הזמן בהחלט צריך כימותרפיה. אבל מה עם נשים שיש להם בלוטה 1-3? אז שוב אנחנו רואים שבנשים שהם לאחר גיל המעבר, לא היה יתרון בתוספת כימותרפיה, בנשים שהיה להם ציון בינוני, עם הבדיקה של האונקוטייפ, שזה בשורה פנטסטית, זה באופן קלאסי, נשים שכמעט תמיד באופן היסטורי קיבלו כימותרפיה, הנשים האלה לרוב לא צריכות כימותרפיה. אבל שוב ראו שיש הבדל בנשים הצעירות, ושוב הרושם שכשיש בלוטה 1-3, הנשים האלה יש להם רווח מכימותרפיה, וצריכות כימותרפיה מעבר לטיפול ההורמונלי, ושוב אנחנו רואים את הדילמה, האם זה הכימותרפיה, או האם זה השינוי מההורמונלים שנגרמים על ידי הכימותרפיה. לרוב בנשים שהן צעירות ועם בלוטות מעורבות, אנחנו הולכים לחומרה בינתיים ונותנים כימותרפיה, באלה שהן ללא מעורבות בלוטות, זה דורש דיון מול המטופלת והרופא המטפל שלה. מה חדש בגידולים שהם HER2 positive? אז בגידולים שהם HER2 פוזיטיב יש לנו הרבה תרופות שהם ממוקדי מטרה. התרופה הכי ותיקה שיש לנו זה תרופה פרוטרסטוזמב שהוא הרצפטין, זה נוגדן שפועל נגד הביטוי יתר של החלבון הזה על התא. עם השנים התווספה הפרג'טה, שהשילוב של פרג'טה והרצפטין היא בעצם מגבירה את היעילות, בוודאי בנשים עם מעורבות בלוטות או במסגרת של טיפול טרום ניתוחי. הצטרפה לנו ה-TDM1 או הקייטסיילה, שזו תרופה מתוחכמת, זה טיפול נוגדן ביולוגי, שמחובר עליו טיפול כימותרפי שמשתחרר בתא הסרטני. טיפול מאוד יעיל, שאנחנו משתמשים בו במחלה גרורתית, אבל גם כן בנשים שיש להם שארית גידול, אחרי טיפול טרום ניתוחי, שהוא HER2 positive, ויש לנו עוד תרופות פה, שהן בשימוש במחלה גרורתית בעיקר, אבל יש גם את הנרטניב, שזה טיפול בכדורים, שבנשים שבסיכון גבוה, שהגידול הוא HER2 positive והורמונלי, לפעמים אנחנו מוסיפים את הנרטניב אחרי שהאישה משלימה את השנה של הטיפול אנטי-HER2 שלה, זה שוב לדיון עם המטופלת והאונקולוג שלה, זה לא מתאים לכולם. הבשורה מהשנה האחרונה זה שיש לנו במחלה גרורתית עוד 2 תרופות פנטסטיות מאוד יעילות. אחת קוראים לה trastuzumab dextrocan, שהשם המסחרי שלה זה NHER2, ואחד זה תרופה בשם טוקטניב, ה-NHER2 והטוקטניב אושרו על ידי FDA, הם עדיין לא זמינים בארץ, אבל יש מצבים שבעזרה של ביטוח אפשר להביא אותם ביבוא אישי, ויש גם מחקרים שפתוחים בחלק מהמרכזים, בהם ניתן אולי לקבל את התרופות האלה, אחד התרופות האלה זה שוב נוגדן מתוחכם שאליו מחובר כימותרפיה שמשתחררת בסביבת התא הסרטני, ולכן הטיפול הוא מאוד מאוד יעיל, הטוקטניב הוא טיפול מפקודת מטרה, שפועל דווקא מתוך התא, זה בכדורים. עוד דבר שהוא חדש בגידולים שהם HER2 positive, וזה בצורה מצוינת למטופלות, זה עד היום הטיפול בהרספטין ופרג'טה ניתנה דרך הווריד. היום אבל יש תכשיר, ידענו כמה שנים יש גם תכשיר שהוא לזריקת תת-אורית להרספטין, אבל עכשיו יש גם תכשיר להזרקת תת-אורית, של הרספטין ופרג'טה ביחד, בזריקה אחת, זה עוד לא זמין דרך הקופות, אבל חברת ראש עכשיו עושה תוכנית חמלה לנשים שיש להם סרטן שד מוקדם, והן יכולות לקבל, אם הן מבקשות או אם מציעים להם, את השילוב להשלים את השנה שלהם בטיפול הזאת בסרטן שד מוקדם, על ידי התכשיר, התת-אורי, זה נוח מאוד, זה לוקח 5 דקות, וזה לא דורש עירוי דרך הווריד. מה לגבי גידולים שהם טריפל נגטיב? אז בגידולים טריפל נגטיב יש מחקרים על אימונותרפיה, שהיא מעלה את הסיכוי להיעלמות הגידול שנותנים אותה עם כימותרפיה במסגרת טרום ניתוחית, אבל עדיין אנחנו לא יודעים אם זה משפיע על הסיכוי הריפוי, ולכן זה עוד לא נכנס לשימוש שגרתי, חוץ ממקרים מאוד ספציפיים, זה עוד לא מאושר על ידי ה-FDA, וצריך לקחת בחשבון של אימונותרפיה, יש תופעות לוואי שהן יכולים להיות מאוד רציניות ולעיתים לא הפיכות. אז אנחנו עוד לא יודעים אם זה יהיה חלק מהשגרת הטיפול, אנחנו צריכים עוד קצת זמן להמתין ולעקוב.
עוד תרופה מאוד מרשימה מהדור החדש של הטיפולים שהם נוגדנים שמחוברים להם כימותרפיה, זה תרופה בשם סאסיטוזמאב או טרוולדי, זה השם המסחרי, ושם השימוש הוא בגידולים טריפל נגטיב גרורתיים, התרופה הזאת גם אושרה FDA, כי במחלה גרורתית היא מעריכת חיים, זה תרופה מעריכת חיים, גם כן עוד לא זמינה בארץ. כמה מילים על מחלימות לפני שנסיים. מידע חדש שיצא בשנה האחרונה, אנחנו יודעים הרבה זמן שהיריון אחרי סרטן שד לא פוגע בהישרדות של המטופלת ולא מעלה את הסיכוי להישנות. אבל השנה יצאה מחקר ספציפי בנשאיות עם BRCA1, עם מוטציה של BRCA1 או BRCA2, שהמידע הזה הוא נכון גם להם. שהיריון אחרי סרטן שד בקרב נשאיות לא גורם ליותר הישנויות, אפילו פה זה נראה שההישרדות של אותם נשים היא טובה יותר, ומבחינת לקרות הישנות מחלה, ומבחינת הישרדות אין הבדל. אז עוד ראיות שהיריון אחרי סרטן שד, זה דבר בטוח, עכשיו המידע הוא גם בקרב נשאיות. זה מחקר שאני לא רוצה להתעכב בו, הוא מאוד עמוס, אבל רק להגיד שנשים שעברו, זה מידע מהשנה האחרונה, קריטה או קריטה דו-צדדית, כן סובלות מאורך זמן, מיותר חרדה, מדימוי גוף גרוע יותר ויותר פגיעה בבריאות המינית. למה אני מעלה את זה? אני מעלה את זה כי הרבה פעמים נשים מגיעות אלינו ואומרו, תורידו את שניהם, אני לא רוצה את השדיים. כאשר יש סיבה רפואית לקריטה, או חד צדדית או דו צדדית, אין שאלה שצריך לעשות אותה, ואפשר לעשות אותה עם שחזור עם תוצאה טובה. אבל קריטה ושחזור לא מעלה את הסיכוי לריפוי, היא לא מפחיתה את הסיכוי לגרורות, ומאוד חשוב שאישה תבין את זה, שהיא מקבלת את ההחלטה, ואין שום יתרון לעשות קריטה או קריטה דו צדדית, אם אין סיבה רפואית לכך. והרופא האונקולוג והכירורג יסבירו לכם אם יש סיבה רפואית, כי אם אין סיבה רפואית, יש לזה השלכות, השלכות האלה הן לא חיוביות למטופלת. נושא מאוד חשוב זה התמדה בטיפול הורמונלי, אנחנו יודעים ש 70% מהנשים מתמידות, אבל 30-40% מהנשים לא מתמידות בטיפול הורמונלי. למה? כי יש הרבה תופעות לוואי. מי בעיקר לא מתמידה בטיפול הורמונלי? נשים צעירות, נשים מתחת לגיל 40, הסיכוי הכי גבוה שהם יפסיקו את הטיפול הורמונלי, והסיכוי הכי גבוה שהם לא יתמידו. למה הנושא הזה חשוב? כי אנחנו רואים שנשים שמפסיקות את הטיפול הורמונלי לפני סיום הזמן המומלץ, זה משפיע על סיכוי הריפוי שלהם. ההישרדות היא גרועה יותר בקרב נשים שמפסיקות את הטיפול לפני הזמן. לכן אם יש קשיים עם הטיפול הורמונלי, חשוב שתדונו על זה עם הרופא המטפל. וזה לקראת הסוף הנושא של השמנת יתר. יש מחקרים שבשנים האחרונות מראות שנשים צעירות עם סרטן השד, הם בסיכון גבוה יותר לעלייה משמעותית במשקל אחרי ההבחנה ובתקופת הטיפולים. העלייה במשקל פוגעת להם באיכות חיים ומהווה גורם סיכון לעוד מחלות. פעילות גופנית תוך כדי הטיפולים ולאחר הטיפולים מוכח מחקרית בזה שהוא משפר איכות חיים, מפחית תופעות לוואי, מונע השמנת יתר ומשפר סיכויי ריפוי והחלמה, אז גם אם אין לך הרבה כוחות בזמן הטיפולים, אפילו הליכה של רבע שעה זה יותר טוב מאשר לא לעשות כלום. לעשות כמה שאת מרגישה שאת יכולה ולנסות לחזור לשגרת פעילות גופנית, אם אפשר 150 דקות לשבוע אחרי תקופת הטיפולים. רק להזכיר שבשנה האחרונה הייתה הכנס שהיא מתרחשת אחת לשנתיים על סרטן שד בצעירות, הנושא הזה היא חשוב, הקהילה הבינלאומית האונקולוגית מקדישה לזה חשיבות רבה עם הכנס הזה, וכל פעם מהכנס הזה יוצא הנחיות בינלאומיות, אנחנו מיוצגות בכנס הזה על ידי ועל ידי פרופסור בלה קאופמן כבר מספר שנים, בשנה הקרובה תצא קווים מנחים בינלאומיים עדכניים, על טיפול בסרטן שד בצעירות, זה יוצא אחת לשנתיים. אני רוצה לסיכום להודות לכם, להודות שוב לאגודה ולראש, יש כאן פרטים, אם יש לכם עוד שאלות, אתם יכולים להפנות ליחידה שלנו, אם יש לכם שאלות שלא נספיק לענות עליהן היום, והפרטי קשר של המרכזת צעירות שלנו, בשירות לנשים צעירות עם סרטן שד, בבית חולים הדסה. עכשיו אנחנו נמשיך להרצאה הבאה, ההרצאה הבאה היא של פרופסור יואב ברנע, הוא מנהל היחידה לכירורגיה פלסטית ושחזורי שד, במרכז רפואי סורסקי, יש לי את הזכות שעבדתי איתו
הרבה מאוד שנים עם הרבה מטופלות משותפות, הוא עושה עבודה פנטסטית, אמפתית, אכפתית, מאוד אחראית, ואני אתן לו לדבר על הנושא של כירורגיה משחזרת של השד. אז תודה רבה שני, תמיד טוב לשמוע את יודעת על החידושים, כי באמת אני חושב יש אור בקצה המנהרה, ויש אופק גם למטופלות במצב שהגידול יותר מתקדם, הטכנולוגיה, באמת המחקרים, ובאמת אנחנו רואים את זה אריכות ימים לנשים גם גרורתיות, שזה בעצם נופל לדלתנו, שאנחנו גם הכירורגיה המשחזרת, היא הופכת להיות רלוונטית לכולן, כולל נשים עם גידול יותר מתקדם, באמת בגלל הטיפול התרופתי המדהים שהשתפר ומעריך חיים. אז קודם כל, בוקר טוב לכולם, שוב תודה לאגודה על ההזמנה, זה תמיד כבוד לבוא לכנס ולדבר בפני האוכלוסייה של נשים צעירות עם סרטן שד. אני יואב ברנע מאיכילוב, ובעיקר מתעסק בנושא של שחזורי שד. שאם אנחנו נדבר על נושא של שחזורי שד, שוב הסטטיסטיקה, ושני תתקן אותי, אחת מכל שמונה, יש כאלה אפילו אומרים שזה יותר גבוה מזה, בעבר היו יותר קריטות שד, והשחזור באמת היה נתפס בתור משהו אסתטי, בוא נחכה 5, 10, אפילו יותר שנים, נראה שהכל בסדר, ואז נשלח אתכם לכירורגיה פלסטית. היום יש שינוי במגמה, יש פחות דרך אגב קריטות שד, יותר למפקטומיות, ונושא של שחזור מיידי, כלומר יש לנו אפשרות באמת לשחזר במעמד הקריטה. עדיין יש לנו אחוז, ושוב זה אחוז שהוא משתנה נורא איפה אנחנו מדברים בארץ, של נשים שעברו קריטת שד ולא עוברות שחזור, בפריפריה אנחנו עם יותר נשים שלא עוברות שחזור בהשוואה למרכז, ואני חושב שחלק גדול מזה נושא של מודעות, ושוב הפורום הזה הוא פורום מצוין קודם כל ללמד ולחנך את האנשים ששומעות, אבל להעביר את המסר הלאה. ובאמת בעזרת מודעות, ובאמת שיפור שקרה בשחזור השד בשנים האחרונות, ויש זמינות יותר לשחזור שד, אני חושב שאנחנו יכולים להעלות את האחוז הזה, ולהגיע ליותר נשים שצריכות לעבור קריטת שד. אז קודם כל, השאלה הראשונה זה למה שחזור שד? הרי שחזור שד הוא לא ניתוח אונקולוגי, וזה לא ניתוח שמסיר את הגידול שיש בשד, אבל בראש ובראשונה זה ניתוח של איכות חיים. וככה נראית מטופלת אחרי קריטה דו-צדדית, וזה בעצם מתקשר למה ששני אמרה, וככה היא נראית אחרי שחזור שד דו-צדדי. ואנחנו יודעים שההחלמה מסרטן שד היא הרבה מעבר לטיפול התרופתי ולסטטיסטיקה, זה הרבה מעבר לאישה מבחינת הביטחון העצמי של הנשיות שלה, ובאמת השחזור שד הוכח שמעבר לשיפור באיכות חיים, יש לו בהחלט אפקט חיובי בהחלמה של הנשים האלה מהמחלה. ולכן זה קטע שהוא קטע גלגל מאוד חשוב בכל הרכב הזה שנקרא הטיפול בסרטן שד. ומבחינת העקרונות של שחזור שד, השד הוא איבר תלת מימדי עם נפח ומעטפת בפטמה ואתרה, ואנחנו רוצים בעצם לייצר שד שהוא סימטרי עם שחזור קבוע, מראה ותחושה טבעיים, ובאמת ששיטת השחזור תהיה בטוחה ואמינה עם תוצאות צפויות שבאמת מתאים למגוון המטופלות, וכמה שפחות פגיעה במטופלת. ואיך אנחנו בגדול משחזרים? יש לנו שתי קבוצות גדולות שאנחנו משחזרים, שחזור אלופלסטי, שזה בעזרת שתלים, ושחזור מרקמת גוף, זה נקרא אוטולוגי, שאנחנו לוקחים מהבטן או מאזורים אחרים שאנחנו יכולים לקחת, ויש לנו גם כל מיני שילובים של השיטות האלה, אבל בגדול זה שחזור עם שתלים ושחזור עם רקמת גוף. לגבי השאלה מתי זה נכון לשחזר, אז אנחנו יותר ויותר מוצאים את עצמנו משחזרים בשלב המיידי, כלומר באותו שלב של קריטת השד לעשות ניתוח של שחזור, ויש בזה הרבה יתרונות. קודם כל זה שלב אחד, גם הקריטה וגם השחזור, המטופלת נכנסת עם השד שלה ויוצאת מהניתוח עם שד משוחזר, כלומר היא בעצם לא חווה את החוויה השלילית לחיות בכלל בלי שד. אנחנו מנצלים את עוטפי מעטפת האור, כי ברוב המקרים הגידול בכלל לא מגיע לאור, הוא לא מערב את האור, ואנחנו משתמש בו לשחזור. התוצאות יותר טובות, יש פה איזה יתרון פסיכוסוציאלי של המטופלת, שבעצם היא לא חווה את החיים בלי שד. וכמובן, מחקרים נוספים שבעצם מראים ששחזור שד לא פוגע
האונקולוגיה של המטופלת. וזה משהו שלנו קודם כל היה חשוב להוכיח לעצמנו, ואחר כך לאונקולוגים ולכירורגים ולמטופלות, שהשחזור שד לא פוגע באונקולוגית באישה. ולכן אם קודם בעבר דיברנו על או אונקולוגיה טובה או אסתטיקה, היום אנחנו אוכלים גם וגם. וזה בעצם הקונספט. עדיין אנחנו משחזרים בשלב מאוחר, ויש נשים שאחרי ששומעות את הייעוד שלנו והאופציה שאנחנו להתאים, רוצות להפריד, אומרות דוקטור, זה גדול מדי אלינו, בוא נפריד ביניהם, אני אעשה את הקריטה, ואחר כך אעשה את השחזור, שזה בסדר וזה לגיטימי. וכמובן מי שעובר את שחזור מאוחד, הציפיות יותר נמוכות, במקרים של מחלה מתקדמת, וזה אולי אנחנו נדבר קצת בהמשך, ולחכות לאחר הטיפול האונקולוגי, שזה בעיקר בנושא של נשים עם סרטן שד שצריכות לקבל קרינה, אז בהחלט אנחנו לעתים מחכים עד סיום הקרינה, אבל בהחלט גם ניתן להציע להם שחזור מיידי, גם כאלה שצריכות לקבל קרינה לאחר ניתוח. אז קודם כל השאלה היא, למי מתאים שחזור שד? והתשובה היא שלי זה לכולם, או כמעט לכולם. וזה מתקשר למה שבעצם שני אמרה עם כל התרופות והערכת תוחלת החיים, גם מטופלות גרורתיות שבעבר בכלל לא היו עולות לדיון לגבי שחזור שד, מכיוון שאורך החיים שלהם מתארך, הם בהחלט זכאיות לקבל את אותו איכות חיים שנקרא שחזור שד. ואני מוצא את עצמי כמעט אפס פעמים אומר למטופלת, את לא מתאימה לשחזור שד, או אי אפשר, זה לא יקרה. אנחנו לפעמים דוחים, אנחנו לפעמים כמובן מתייעצים בצוות הרב תחומי, נדבר על זה, אבל עיקרון שחזור שד הוא בהחלט מתאים לרוב רובם, או כמעט כולן של אנשים שעוברות קריטת שד. כמובן הדגש הוא התאמת של שיטת ויטוי השחזור למטופלת. כלומר, כל אישה, מה השחזור המתאים לה ומתי. וכל אחת, אנחנו בעצם יש דיון פרטני מתי לעשות את זה, ויש לנו את הצוות הרב תחומי ששני הזכירה, ובאמת יש שינויים אונקולוגיים, כל מיני גידולים, למשל, גידולים יותר מתקדמים ממשהו כזה, האם לעשות את זה בשלב המיידי, האם לחכות, יש הרבה מאוד שיקולים שהצוות הרב תחומי בעצם יכול לקבל. כמובן חשוב שהמטופלת תשב מול כירורג פלסטי לקבל את הייעוץ, ולהבין מה זה שחזור שד, מה אנחנו יכולים לעשות, מה היכולות שלנו, וכמובן למצוא את השיטה ואת העיתוי הטוב ביותר. וכמובן זה חלק מהלבבות שיש בבית חולים שלנו, אבל אני חושב שזה נכון לכל הבתי חולים או לכל המסגרות, זה המטופלת במרכז. וברגע שאנחנו חושבים צוות רב תחומי, זה למצוא את הטיפול המתאים ביותר, כולל השחזור שד, למטופלת ספציפית. וזה הדגש. כמובן הצוות הרב תחומי, שוב שאני אזכיר את זה, אני אעבור את זה במהירות, אבל באמת לשבת כולם on board, כולנו ביחד, on the same page, באותו הבנה שאנחנו רוצים לתת למטופלת את הטיפול המיטבי. שוב, שחזור בעזרת מותחן, מותחן זה בעצם בלון שאנחנו עושים אותו מתחת לאור, ועל ידי זה מרוויחים את האור, אותה מעטפת שאנחנו צריכים לשחזור שד. זה מתאים בעיקר לנשים שעברו קריטת שד בלי שחזור, אין מספיק אור, לדוגמה להכניס שתל, ולכן אנחנו לוקחים בלון ומנפחים אותו. לאור יש יכולות מתיחה מאוד טובות, ואנחנו יכולים להגיע למספיק מעטפת, כדי שבשלב שני מוצאים ואנחנו שמים את השתל. ושוב היום קיימים שתלים בכל הסוגים וכל המינים, מחוספס וחלק, עגול ואגסי, עם מילוי של סיליקון שזה לרוב חלק, יש גם מילוי מי מלח. ולכן במסגרת הייעוץ גם למצוא את השיטה הנכונה למטופלת ואיזה סוג שתל שייתן את הסימטריה התוצאה הטובה ביותר. שתלים זכו לאחרונה לכתבות מאוד ארוכות וגדולות על הסיכון בהם, ששתלים גורמים לסרטן שד, ובאמת יש פה הרבה מאוד דיסאינפורמציה, ובמסגרת הייעוץ אפשר לשבת ולדון על זה, ועדיין השתלים נחשב אביזר או איבר, או דרך או טכניקה, שאנחנו יכולים לשחזר איתה מאוד בטוחה, כמובן במגבלות הקיימות, באמת לשבת ולדון עם המטופלת על הנושא הזה של השתלים, ואיך עוקבים אחרי השתלים, ומה היתרונות של השתלים, וכמובן גם מה החסרונות בשיטה הזאת. ושוב ככה הורים מטופלת, אחרי קריטת שד, הכנסת המותחה, ניפוח, והשלב השני, החלפה לשתל קבוע. ושוב, אפשר להגיע לתוצאות טובות, ותסתכלו, זאת עם מטופלת צעירה, שבאה עם סרטן שד דו צדדי, קריטה דו צדדית, אומרים צלקות שונות, באמת ניתוח מאוד מוטילנטי וקשה, הכנסנו למותחנים, ניפחנו, החלפנו לשתלים קבועים, אתם רואים ככה היא נראית, והשלב האחרון זה שחזור פטמה והתרה, ואתם רואים מה שחזור שד עושה.
מה הוא עושה למטופלת מבחינת הדימוי העצמי, יחסי אישות, הרגשת הביטחון העצמי של הנשיות שלה, ובהחלט לכל זה, זה חלק בעצם מכל התהליך של החלמה מסרטן השד. שוב, בעצם הקפיצת מדרגה המשמעותית ביותר, יותר ההבנה שאנחנו יכולים להוציא את השד, אבל להשאיר את האור. והניתוחים היו, קריטת שד משמרת אור, ועל ידי זה הוצאנו את רקמת השד דרך חור, דרך הפתמה והתרה, ונשאר כל האור שאיתו אפשר להשתמש. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו לא צריכים אותך, אנחנו יכולים כבר לשים שתל קבוע. וגם פה יש לנו חידושים, במקום מתחת לשריר, היום יותר ויותר אנחנו שמים את השתל מעל השריר, בעצם במקומו הטבעי. ואז אנחנו יוצרים את זה שפחות כואב הניתוח, החלמה יותר מהירה, והפעלה יותר מהירה של היד, ואולי גם תוצאות אסתטיות יותר מוצלחות. ולכן אנחנו כל הזמן מחפשים דרכים איך לשפר ואיך לתת למטופלות תוצאות יותר טובות, בפחות כאבים, פחות החלמה ממושכת, החלמה יותר קלה ומהירה, ובעצם חזרה יותר מהירה לחיים הרגילים. דוגמה, מטופלת סרטן שעצמו לא רצתה שניגע לה בצד השני, קריטה ושחזור עם שתל ועירייה ביולוגית, וזה הכל נעשה בשלב אחד, ככה יוצאת מהניתוח, ואחר כך שחזור פתמה והתרה שנעשה באופן, בהרדמה מקומית, או בקעקוע, ואתם רואים איך אפשר כן להגיע לסימטריה טובה עם שתל. שוב, מטופלת סרטן שד שמאל, קריטה ושחזור עם שתל ועירייה ביולוגית, שחזור פתמה על ידי פתמת סיליקון בהדבקה, והגדלה של הצד השני. והרבה מאוד מקרים אנחנו צריכים גם להתאים את הצד השני, אבל הכל נעשה בניתוח אחד. היא נכנסת כמו בחלק העליון, ויוצאת בחלק התחתון, החלמה אחת, ניתוח אחד, ובעצם חוזרת לחיים שלה לעשות כל מה שעשתה. מקרה מאוד מאתגר, שדיים נפולים, גדולים ונפולים, סרטן שד ימין, ובעצם שמנו את השתל מעל השריר, אתם רואים בצד ימין, שתל ועירייה ביולוגית מעל השריר, והרמה של הצד השני. ובהחלט יש פה איזה אלמנט של התנהגות מאוד דומה, בין השד עם השתל לשד הטבעי, זה נראה דומה, מתנהג דומה, ואפשר להגיע לסימטריה ארוכת טווח. וזה המטרה שלנו, לתת תוצאות לא רק בשלב המיידי, אלא לאורך זמן, כי אנחנו יודעים שהמטופלות האלה חיות הרבה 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 מאוד שנים. אז זה בעצם מטופלת נשאית BRCA, אחרי כימותרפיה, קריטה דו-צדדית ללא שימור פתמה, שחזור מיידים, שתלים ועיריות ביולוגיות, ושחזור פתמה והתרה. זה השלבים שאנחנו עושים, ובהחלט אפשר להגיע לתוצאות יפות מאוד, טובות מאוד, אסתטיות ומעריכות זמן. וכמובן השלב הנוסף זה בהרבה מקרים אפשר לעשות גם שימור פתמה, בעצם כל המעטפת נשארת במקומה, גם הפתמה והתרה, גם האור, וכל מה שנשאר זה רק למלא את הנפח, או בחתך בכפל התת-שדי, או בחתך צידי, ושוב, המטופלת סרטן שד ימין, עשינו לה קריטה ושחזור עם שתל ועירייה ביולוגית, והגדלה של הצד השני, ואתם רואים שאפשר להגיע לתוצאות טובות, לסימטריה טובה, במקרים האלה, והכל נגמר בניתוח אחד. גם בעצם שימור הפתמה, לא צריך שום ניתוח נוסף, שום פרוצדורה נוספת, יש לה הכל, והיא בעצם חוזרת לחיים הרגילים שלה. נשאית BRCA, ויש לנו אוכלוסייה לא קטנה של זה פה בארץ, קריטה ושחזור דו-צדדי עם שתלים ועיריות ביולוגיות, שימור פתמה והתרה, והחתך הוא בכפל תת-שדי. ולכן אתם רואים לפני ואחרי, ניתוח אחד היא בעצם יוצאת, והרבה מאוד מקרים המטופלות אומרות לעצמם, וואלה, לא רק שעשיתי את הניתוח והפחתתי את הסיכוי שלי לחלות בסרטן שד, קיבלתי גם חזה שהוא אפגרייד או יותר טוב מהחזה שהיה לי קודם. וזה היכולות שלנו לתת למטופלות האלה, גם את ההחלמה הזאת או את המניעה מסרטן שד, וגם תוצאה אולי אפילו יותר טובה ממה שהיה להם קודם. ושוב, מטופלת, נשאית BRCA, קריטה ושחזור דו-צדדי, שתלים, עיריות ביולוגיות מעל השריר, באמת ניתוח עם החלמה יחסית קלה, מהירה, וחזרה לשגרה כמה שיותר מהר, שזאת המטרה העיקרית, זה החלמה, בריאות וחזרה. מקרה גם קיצוני, שדיים יחסית גדולים, קאפ די, אתם רואים קריטה דו-צדדית, שימור של הפתמות ושחזור עם שתלים ועיריות ביולוגיות. יש לנו גם יכולת לעשות שחזור בעזרת רקמת גוף, שוב, ניתוחים יותר ארוכים, יותר מורכבים, ולא מתאים לכל אישה. ברור לגמרי שאישה שוקלת 40 קילו אור ועצמות, לא מתאימה לשחזור מרקמת גוף, כי אין לה ספרים, אנחנו מתבססים על ספרים שיש בגוף, ולכן מטופלות עם מבנה גוף יותר מלא, יש להם ספרים לקחת את זה. ואתם רואים דוגמה למטופלת עם סרטן שד ימין, קריטה ושחזור ללא שימור פתמה, עם רקמה מהבטן, אור ושומן מהבטן, והגדלה של הצד השני.
ובהחלט אנחנו נגיע גם זה לתוצאות טובות, לסימטריה טובה, לתוצאות ארוכות טווח, ושוב השומן בבטן מאוד מתאים לרקמת השד או לרקמה הטבעית שיש בשד בצד השני. מטופלת לאחר סרטן שד ימין, עברה למפקטומי, שוליים חיוביים, הייתה צריכה לעבור קריטת שד, ואתה אומר קריטת שד מלאה, והאי האור הזה זה אור שבא מהבטן, ולא נגענו בכלל בצד השני, וככה היא נראית אחרי קעקוע של פתמה ואתרה. ובהחלט את אותה ששוב הרקמה של גוף מתנהגת דומה לרקמת שד, ואם האישה עולה במשקל, הרקמה הזאת מתנהגת דומה ויורדת וכו'. ואתם רואים ככה היא נראית לפני, ככה היא נראית אחרי, אנחנו בצלקת כמו של מתיחת בטן, וככה שוב התוצאה הסופית עם גם בטן שטוחה וגם שחזור שד. מטופלות שעברו קרינה אחרי קריטת שד, שוב האור לא מתאים לניפוח, האור מאוד נוקשה, לא אלסטי, אנחנו לוקחים אור ושומן מהבטן ועושים את השחזור, ובמקרים רבים גם התאמה של הצד השני. שוב מטופלת אחרי שחזור דו צדדי עם שתלים מיידי, נשאית, היה לה זיהום, הוציאו לה את השתלים, הגיע אלינו ככה אחרי הוצאת השתלים דו צדדית, לקחנו לה מהבטן ועשינו לה שחזור דו צדדי עם, עם רקמת גוף ושחזור פתמה ואתרה. ושוב, חזרה לחיים, חזרה לטבעיות, למראה שהיה לה קודם, וזה בעצם היופי של שחזור שד. ושוב, יש לנו כמה טכניקות לקחת אור ושומן מהבטן, וככל שאנחנו מתקדמים בטכניקות, אנחנו עושים פחות פגיעה בשריר הבטן, ואתם רואים חודש אחרי הניתוח, אפשר כבר להרים רגליים ולהשתמש בשריר הבטן. יש לנו שיטות גם לקחת מהגב, ושוב אנחנו מתאימים את השיטת השחזור למטופלת ולתכונות הגוף שלה ולנתוני הסרטן שיש לה בשד, ואתם רואים דוגמה, מטופלת סרטן שד ימין, קריטה ושחזור עם אור ושריר מהגב, אתם רואים את הצלקת בגב בקו החזייה, ופה אין לנו בדרך כלל מספיק רקמה בגב, וצריך להוסיף גם שתל קטן כדי לקבל סימטריה לצד הטבעי. אתם רואים מטופלת אחרי למפקטומי וקרינה בשד ימין, אור מוקרן, חזרה של הגידול, צריכה לעבור קריטה מלאה ושחזור עם אור ושריר מהגב, ושתל מתחת לזה ושחזור פתמה ואתרה, ועשינו גם הרמה של הצד השני. מטופלת רזה מאוד, אין מספיק רקמה בבטן, אתם רואים קריטה דו צדדית, קרינה קשה לצד ימין, שחזור דו צדדי עם אור ושריר מהגב, ואתם רואים, זה אור שבא מהגב, זה האור הטבעי שלה, שני שתלים גם שיש לה שתל בכל צד, וככה זה נראה אחרי. בהרבה מאוד מקרים אנחנו צריכים להתאים את הצד השני, כי שחזור במיוחד עם שתל, הוא לא יכול להתאים לכל צורת שד טבעי, ולכן אחד האופציה זה לא לגעת, אופציה שנייה זה או לעשות הקטנה, או הרמה, או הגדלה, בהתאם לנתוני השד השני, כדי לקבל סימטריה. ושחזור שד, ושוב, קודם כל שחזור שד הוא חלק מהסל, וכל הניתוחים שדיברתי זה ניתוחים שיכולים להיות מבוצעים בבית חולים ציבורי בכל הארץ, גם השחזור של השד בכל הטכניקות וגם התאמה של הצד השני. דבר שני, עוד נקודה ששני הזכירה זה נושא של קריטה מניעתית. יש עלייה דרמטית בקריטה דו צדדית בשנים האחרונות, בהרבה מאוד מקרים זה בא מהמטופלת. במחשבה שיש לי סרטן בצד אחד, תוציאו לי את שניהם, אני לא רוצה להתעסק עם זה יותר. השני הזכיר את הצד האונקולוגי של זה, אנחנו לצורך העניין, זה נכון שכריתה דו צדדית משפר את הסימטריה, כי אנחנו בעצם עושים שחזור דומה בימין ובשמאל, אבל מצד שני, לא בגלל קוסמטיקה, אנחנו מורידים שד בריא. והרבה מאוד מקרים, השד הטבעי או הבריא, זה שד שאחד, הסיכוי לחלות בסרטן שד מאוד נמוך, מה שלא מצריך או לא דורש שום סיבה להוריד אותו, לעשות לו כריתה. ודבר שני, יש בכל זאת יתרון לשד טבעי. עדיין הפתמה והתרה, עדיין התחושה של שד טבעי, גם אם זה צד אחד, יש הרבה זה הרבה יתרונות. ולכן זה נושא שאנחנו דנים בו, ומזכירים שאנחנו לא על כל דבר מורידים שד בריא, כדי לקבל לצורך העניין תוצאה אסתטית או סימטרית יותר טובה. אבל בהחלט נשאיות ב-RCA, שיש עלייה בשכיחות של סרטן שד, בהחלט זה אופציה לבצע קריטה גם בצד השני, ושחזור דו צדדי. לגבי שחזור פתמה ואתרה, בנשים שאנחנו לא עושים להם שימור פתמה ואתרה, יש לנו כמה שיטות, אבל השיטה הקלאסית, אנחנו רוצים צ'ופצ'יק, אנחנו לוקחים אור ליד אזור הצלקת, וכמו אוריגמי יוצרים פתמה, והשלב השני, אנחנו עושים קעקוע של האתרה,
שהם מוצאים צבע שהוא דומה לצבע של השד הטבעי, ועל ידי זה להגיע לסימטריה. דרך אגב, אני מאוד ממליץ, יש כמה שיטות, אפשר לקעקע כל הפתמה והתרה, אפשר לשים פתמת סיליקון, אני מאוד מאוד ממליץ על שחזור פתמה והתרה, כי זה אחד ניתוח קטן או פרוצדורה קטנה, ויש לזה אפקט מאוד דרמטי. מאיזה מלאות שיש על פני בית החזה, לבאמת שד. וזה משהו שהוא, אני מאוד ממליץ אותו, ואני שולח את המטופלות אחרי שהן בעצם מחלימות לגמרי, אני שולח אותן לבצע את זה. אז אם אנחנו מסכמים את הנושא של שחזור שד, קודם כל זה ניתוח באמת של איכות חיים, ויש לזה השפעה על החלמה של המטופלת מסרטן השד. הוא בטוח אונקולוגית, מחקרים רבים מראו את זה, הוא לא פוגע באישה אונקולוגית, וזה משהו באמת שאנחנו זמין, ואנחנו יכולים לאפשר את זה, או חייבים לאפשר את זה למטופלות. דרך אגב, בארצות הברית קיים חוק, פר חוק, שאישה שצריכה לעבור קריטת שד, חייבת לקבל ייעוץ כירורג פלסטי, כדי לשמוע על שחזור שד. עד רמה של חוק. בארץ זה עוד לא שמה, אבל זה בהחלט משהו שבארצות הברית זה כבר עלה מדרגה. התוצאות שלנו הן טובות יותר, יש לנו תוצאות קוסמטיות יותר טובות, מאריכות זמן, וכמובן אנחנו כל פעם עובדים איך לעשות זה יותר ויותר. יש לנו עיריות ביולוגיות, יש לנו שתלים חדשים, ויש לנו הזרקות שומן, ויש לנו רקמת גוף. באמת כל השיטות או הטכניקות הכי cutting edge, כדי לתת למטופלות התוצאות הטובות ביותר, וכמובן הנושא של מודעות, שכל אישה שצריכה לעבור כריתת שד, שתשב עם כירורג פלסטי ותשמע. אם היא תחליט לא לעבור שחזור שד, זה לגיטימי, זה בסדר, זה מצוין. אבל שתשמע את האפשרויות, תשמע מה אפשר, באמת לקבל ייעוץ ולדון בזה בנושא הצוות הרב תחומי. אז קודם כל, תודה רבה על ההקשבה, תודה רבה קודם כל על הכנס החשוב הזה, שזה באמת כל הזמן להסביר שיהיה מודעות, ללמד, ובאמת להעביר את זה הלאה לשאר המטופלות, וחשוב, לכו להתחסן, כמו ששני אמרה, זה בטוח, כל נושא הסרטן שד והחיסון, לכו להתחסן, אולי נעבור את התקופה החשוכה הזאת, ונחזור לארצות הרגילות שלנו בפני קהל. תודה רבה. תודה רבה ליואב על העבודה, על ההרצאה המצוינת הזאת. אני רק אוסיף ואני אומר שבהנחיות של הקווים המנחים של האיגודים האונקולוגיים האירופאים, בהנחיות הבינלאומיות, יש שם המלצה לאפשר באמת לכל אישה לעבור שחזור מיידי עם הקריטה שלה, באמת חוץ ממקרים מאוד מאוד נדירים שאי אפשר. עכשיו אנחנו נעבור להרצאה הבאה, אני אגיד שעל כל השאלות אנחנו נעבור בסיום ההרצאה הזאת. ההרצאה הזאת תינתן לנו על ידי ליביה כיסלב, שהיא אחות וגם מטפלת מינית, שעובדת באגודה למלחמה בסרטן, והיא תדבר על מיניות בריאה לנשים אחרי סרטן השד. ליביה, תודה, מעבירה. אז שלום לכולם, אני קודם כל מתנצלת בשם לנה קורט, היה לה באמת משהו מעכשיו לעכשיו דחוף ולא יכלה, אבל אני עוד אתן בהמשך את הפרטים כיצד לפנות אליה, היא אחות ויועצת בנושא מיניות באגודה למלחמה בסרטן. אני ליביה כיסלב, אחות ראשית באגודה למלחמה בסרטן. אז קודם כל זה נושא שאצל הרבה נשים ואנשים בכלל קשה לדבר ולהעלות אותם. למשל, מאז הניתוח יש לי בעיות בחיי האישות, לפני הטיפולים זה היה משהו אחר, הייתה לנו קבלת שבת נהדרת, עכשיו אני לא מסוגלת כמו פעם, כואב לי מאוד, אני לא יודעת למי לפנות, למען האמת אני מתביישת ומתוסכלת. אישה אחרת ששוחחתי איתה, אני רווקה בת 41, התחלתי טיפולים לפני 5 חודשים, אני מרגישה בודדה ומחפשת קשר, אולם כשגברים פונים אליי, אני נמנעת מהחיזורים שלהם, משום שאני חוששת מתגובתם כשישמעו על סרטן השד וחליתי בו. עוד אישה ששוחחתי איתה. אני בת 36, יש לי 4 ילדים קטנים, תסתכלי איך אני נראית, אני מרגישה כמו בת 50 עם גלי החום האלה, מסכן בעלי, בכל זאת הצרכים שלו לא השתנו. בעצם חלק מהאנשים שואלים את עצמם מדוע חל השינוי הזה בבריאות המינית, ואני בכוונה משתמשת במילה בריאות מינית ולא ושינוי ולא הפרעות, דיספונקציות, בעיות, כיוון שהשינוי יכול להיות לכל הכיוונים, ואני אסביר את עצמי עוד מעט, ושואלים את עצמם האם זה נורמלי.
אז בעצם אנחנו נתחיל בגורמים פיזיולוגיים שיכולים לגרום לשינויים בבריאות המינית, כל הטיפולים שמקבלים, כירורגיה, כימותרפיה, טיפול הורמונלי או למעשה אנטי הורמונלי, קרינה, טיפול ביולוגי, טיפול תומך להקלה על תסמינים, להקלה על סבל, מחלות רקע שונות, תרופות שונות שמקבלים, כל אלה יכולים כמובן לגרום לשינויים בהרגלים שלנו, במיניות שלנו, בתפיסה שלנו, בזהות המינית שלנו. אז אנחנו ניגע ממש רק על קצה המזלג, כמובן שהזכיר גם פרופסור יואב ברנע, לפעמים אצל חלק מהאנשים, הסרת השד זה בעצם הסרת האיבר שמהווה את סמל הנשיות, וזה יכול אצל חלק מהאנשים לפגוע בדימוי גוף. שינויים בחוצת השד, גם את זה הזכיר פרופסור יואב ברנע, שבעצם היווה, מהווה אצל חלק מהאנשים מקור להנאה מינית. אזור הצלקת כמובן, אצל חלק מהאנשים מאוד מאוד רגיש, לימפדמה, כאבים, חוסר נוחות, הגבלה בתנועה, ועוד ועוד, כמובן כאב אחר ניתוח, כל אלה כמובן יכולים להשפיע על ההרגלים המיניים שלנו. כמובן שאם משווים בין בנושא של דימוי גוף בין הסרה דו-צדדית של כל השד, מסטקטומי או הסרה אפילו בצד אחד לעומת למפקטומי, שוב אני פה מייצגת את ההטרוגניות ולא את את המחקרים הגדולים הכמותיים, כמובן שכל אישה אחרת, ויש מחקרים שמטביעים שהסרת כל השד גורמת ליותר שינויים בדימוי הגוף בהשוואה ללמפקטומי, להסרת רק הגידול עצמו עם שוליים נקיים. אולם בשיחות עם נשים מאוד רבות נוכחתי לדעת שלפעמים אפילו צלקת קטנה או הסרה חלקית ועיוות מאוד קל של השד גורם לתחושות מאוד קשות אצל חלק מהנשים. אז כמובן שזה מאוד שונה מאישה לאישה. כימותרפיה גם יכולה להשפיע כמובן על דימוי הגוף ועל החיים האינטימיים בכלל, נשירה כמו למשל נשירת שיער, בחילות, שישות, חולשה, עייפות, אפילו אדם שלא חלה בסרטן והוא חש שישות קשה או בחילה בלי שום הבחנה של מחלת סרטן, גם זה כמובן משפיע על הרצון באינטימיות מינית, כן או לא, ובאיזה אופן, ועל אחת כמה וכמה השילוב של כמה תופעות לוואי ביחד. נטייה לזיהומים בעקבות מתן כימותרפיה, וזה לא תמיד מזכירים, אבל זה כמובן כולל גם, יכול להיות גם זיהומים נרתיקיים, פטרת, הרפס נרתיקי וכו', ולכן אם חשים, אם יש איזה שהן הפרשות או הקצות או תסמינים אחרים, אז כמובן נרתיקיים, אז כמובן שחשוב לגשת ולדווח על זה ולטפל בזה. פגיעה בריריות, הרבה פעמים אומרים פגיעה בריריות של הפה, נטייה לפצעים בפה לפעמים וכולי, אבל גם הנרתיק היא רירית, וזה מתקשר גם לסעיף הקודם. פגיעה בתפקוד השחלות, הזכירה דוקטור שני פלוך, תוצאה מהכימותרפיה, וזה עלול לגרום או יכול לגרום לשינויים במחזור החודשי. המחזור יכול להיות לא עקבי או אפילו עד הפסקת המחזור החודשי. יובש נרתיקי, אנחנו תכף נרחיב על זה. ותופעות גיל המעבר, כיוון שכימותרפיה כפי שהוזכר קודם יכול לגרום הפרעה בתפקוד השחלות, כלומר ליצור האסטרוגן, ולכן תהיינה תופעות גיל המעבר המוקדמות שגם הן משפיעות. ואז ירידה ברמת האסטרוגן, כתוצאה מכימותרפיה, או תכף נדבר על טיפול הורמונלי, אנטי-הורמונלי, יכולות לגרום ליובש נרתיקי, כיוון שאחד מהתפקידים של האסטרוגן הוא לגרום ללחות נרתיקית. אז יש צפי ליובש בנרתיק, לחוסר גמישות של הנרתיק, של רקמת הנרתיק, כיוון שהאסטרוגן גם
אחראי על הגמישות של רקמת הנרתיק. רקמת הנרתיק נהיית הרבה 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 יותר דקה, ואצל חלק מהאנשים ירידה בחשק המיני, בכאבים בזמן חדירה, יש כאלה שמדווחות אפילו עד כדי חושה כמו נייר זכוכית בזמן חדירה וכולי. עכשיו, תופעות גיל המעבר זה כמובן לא רק גלי חום, עכשיו כל אישה תחווה את זה במידה אחרת, ולא כל אנשים יחוו את כל תופעות גיל המעבר, מאוד מאוד שונה בין אישה לאישה. חלקן מדווחות על תחושה של עצב, או אפילו תחושה של דיכאון, של פתאום התקפי בכי בלתי נשלטים, מתח, עצבנות, התקפי זעם אפילו, רגישות יתר, סחרחורות, מיגרנה, כאבי שרירים. שוב, לא כל אנשים תחוונה את הכל ובאותה מידה, גלי חום, הזעות לילה, כבר דיברנו על יובש נרתיקי, יכול להיות פטרת, דלקות בדרכי השתן, כי ה-PH של השתן משתנה ויש יותר נטייה לדלקות, יכולה להיות גם ירידה בליבידו, בחשק המיני. ולכן טיפול אנטי-הורמונלי, בדומה לכימותרפיה, אבל פה זה ממש ממוקד, אנטי-הורמונלי במטרה להוריד את רמת האסטרוגן, יכול להשפיע גם על החשק המיני, גם על הסיכה, זאת אומרת על הלחות הנרתיקית, על המשגל, דיברנו על, לפעמים כאב בזמן חדירה, כאב מאוד מאוד לא פשוט, וגם על היכולת להגיע לסיפוק מיני. קרינה לשד, לפעמים האור במידה זאת או אחרת נהיה אור רגיש, אדמומי, לפעמים אפילו כואב, למרות שיש שינוי בתופעות האלה בהשוואה לשנים קודמות, אבל עדיין אפשר לראות את זה אצל חלק מהאנשים במידה זאת או אחרת, שינוי בתחושה ובמידת ההנאה בזמן מגע בשד, אבל חשוב מאוד להגיד שאין בגוף האישה שיריות קרינה, פעילות ברגע שהיא הורחקה ממקור הקרינה, והיא לא מהווה סיכון לבן או בת הזוג. עכשיו, דווקא הזכרתי את זה, זה קצת ישן, אבל יש מאות מחקרים על מיניות וסרטן שד, אבל דווקא רציתי להביא מחקר שנעשה על ידי שתי אחיות, ברורי המנור מבית חולים העמק, אחות שהיא עוסקת במיניות, וחנה זוהר שהיא אחות בריאות השד, הייתה אז ברמב"ם, היום בנהריה, והם בדקו תפקוד מיני וצורכי מידע של נשים שחלו בסרטן שד, והממצאים עלו שהפעילות המינית השתפרה ככל שחלף הזמן מהטיפולים. אבל בעצם אחד המסרים שאני רוצה להגיד, בעצם שהתגובות לשינויים בבריאות המינית שדיברתי עד עכשיו, שונות מאדם לאדם, מאישה לאישה, ולא רק זה, אלא מאוד מאוד חשוב שכל אחת תביט אל תוך עצמה ותחשוב מה זה עבורי, מה זה עבורי חיים אינטימיים מספקים. חלק מהאנשים יגידו, בשבילי חיים אינטימיים מספקים חייב להיות סקס עם חדירה. חלק מהאנשים יגידו, אצלי עם או בלי חדירה, מה שבעיניי הכי חשוב, בחיים האינטימיים מספקים, זה מגע, זה החום, זה הליטוף, זה הקשבה, על זה שאני יכולה לדבר עם בן או בת הזוג שלי, על הפחדים, על החששות, על התהליך שאני חווה, זה בשבילי חיים אינטימיים, ויש נשים שאומרות כרגע, בשלב הזה, בכלל אני כרגע אין לי צורך בקיום יחסי מין עם חדירה, ובשבילי החיים האינטימיים זה בעיקר הדבר הזה שציינתי קודם. לכן כשמדברים על אינטימיות מינית, כל אחת צריכה לחשוב מה זה בשבילה, וגם אפשר לברר עם בן או בת הזוג מה זה עבורו בתקופה הזאת של הטיפולים, מה זה אינטימיות מספקת, מה זה חיים אינטימיים מספקים. לכן הנשים הן מאוד מאוד שונות אחת מהשנייה. עכשיו כמה דוגמאות של נשים שבחרו קלפים לתאר את מה שהן חוות. אני מרגישה מערבולת בתוכי בכל מה שקשור כמובן לנושא שאנחנו מדברים, האינטימיות עם בן הזוג שלי. הייתי אדם מאוד חם פיזית, משהו התכנס בי, אני אטומה כעת, אני מרגישה לבד.
אני רוצה להשתחרר מזה ולא מצליחה, כיוון שכרגע אני מרגישה שאני לא יכולה לספק את הצרכים של בן או בת הזוג שלי, אני מרגישה רגשי אשם, אני מרגישה בושה, בעלי לא ראה עדיין את מקום הניתוח, זאת אישה דרך אגב שעברה רק למפקטומים, תלקת מאוד קטנה, והיא הייתה כבר 3 שנים אחרי, ועדיין היא חשה בושה עזה. תסכול, הכל מת, אין לי בעלי חי מלאך, אין לי יצר הרע. ועדיין יש כאלה שיגידו, הסרת השד בכלל לא מפריע לי, הפריע לי יותר עיבוד החשק המיני, לא לכל אנשים מפריע הסרת שד בכל הקשור לדימוי גוף וזהות עצמית וזהות מינית. לא כל אנשים חופשות פאה או מטפחת, אין לי בעיה עם הקרחת, אני מסתובבת איתה חופשי, אין לי ולא תהיה לי פאה. עכשיו חלק מהאנשים אפילו רק בזמן ההבחנה הדבר הראשון שמפריע להם זה מה יהיה עם השיער ומכינות פאה לפני כן ואיך הם יספרו לילדים ואיך הם יספרו לכל הסביבה, אבל לחלק מהאנשים זה לא מפריע. הפכתי את כריתת השד לאומנות, התחלתי לצייר וליצור, זה עוזר לי להתמודד. כל אחת אחרת ואי אפשר להכליל את התגובות. ולמה זה בכלל שונה? כיוון שכל אחת מאיתנו באה עם ערכים שונים, עם תרבות שונה, מדת, מחינוך, יש כאלה שבכלל בבית לא אמרו את המילה מין, או לא אמרו את המילה סרטן בבית, ואין דיבור על רגשות, לעומת זה יש בתים שהכל פתוח. גם זה תלוי במשתנים דמוגרפיים, בפעילות הורמונלית, בציר ההורמונלי, במצב בריאותי כללי, וכמובן תפקוד תקין של איברי המין, של המערכת ההורמונלית, והתפקוד הכללי. יש גם מיתוסים שקשורים במיניות וסרטן, רגע, אנחנו, אין דבר, אנחנו קצרים בזמן, אז נדלג. סרטן מדבק, זה כמובן מיתוס, סרטן בהחלט, בהחלט לא מדבק, בשום פנים ואופן, מין גוזל כוח ועל כן עלול להזיק, גם זה מיתוס, זה כל אלה מיתוסים שאני שמעתי אותם משיחות, הפרעות תפקוד מיני זה בין בעיה פסיכולוגית, כבר הזכרנו קודם, כל כך הרבה בעיות פיזיולוגיות שעלולות לגרום לשינויים. לאישה הסובלת מתופעות גיל המעבר, אין עניין באינטימיות, אנחנו אמרנו כל אחת מה זה ההגדרה שלה של אינטימיות, ואני רוצה להגיד לכם שכל אישה בכל גיל, יש נשים בכל שלב מחלה, גם מבוגרות יותר בנות 60, 70, 80, יכול להיות שחלקם הלא מבוטל יש להם עניין במין, ולעומת זה יש נשים, בכל גיל, בכל שלב מחלה, שאין להם עניין בסקס עצמו, אבל לגבי הבירור מה זה אינטימיות מינית, בשבילי זה שונה מאישה לאישה. סקס גורם לסרטן לצמוח ולהתפתח בוודאי שלו, מחליש את הטיפול הרפואי, גם זה מיתוס, אינטימיות אסורה בזמן הטיפול, גם זה מיתוס, אפשרי בהחלט, רק אם למי שיש ירידה בספירות הדם, פנציטופניה עמוקה, או טרומבוציטופניה, תסיות הדם מאוד מאוד ברמה מאוד מאוד נמוכה, מה שבדרך כלל לא מגיע בטיפולים הסטנדרטיים, או נויטרופניה, זאת אומרת נויטרופילים מאוד מאוד נמוכים, אז בתקופה הספציפית הזאת, רצוי לא לקיים יחסי מין עם חדירה, ובזמן טיפולים כימיים, כאשר אנחנו בעצם אין מחקרים שמצביעים עד כמה תוצרי הלוואי של הטיפול מופרשות בהפרשות השונות, אז גם רק בזמן סביב הטיפול יש המלצה להשתמש בקונדום כדי להגן על בן הזוג הבריא מפני הכימותרפיה, אבל בגלל שאין מחקרים שאנחנו לא יודעים כמה זה מופרש בהפרשות הגוף התוצרי לוואי. אבל באופן כללי אין מניעה לאינטימיות ואינטימיות מינית. מה קורה לזוגיות?
גם זה מאוד מאוד שונה. חלק מהזוגות מדווחים, אנחנו מנסים להתקרב, אבל לא מצליחים. חלק אומרים, יש הרבה מאוד אהבה ודאגה, למרות הקושי בתפקוד המיני. חלק אומרים, נוצרה בעיה, אנחנו מתקשים לגשר. חלק אומרים, המחלה רק לימדה אותנו להעריך אחד את השני עוד יותר ולהתקרב. כמובן שזה גם קשור לטיב הקשר טרם המחלה. אבל יש זוגות שהקשר היה קצת בעייתי לפני כן, ודווקא בעקבות המחלה הם החליטו ללכת לאיזשהו ייעוץ וטיפול ולטפל בעניין. בן או בת הזוג לא כולם מסוגלים לתמוך באישה ולמלא תפקידים טיפוליים, גם זה לפעמים בעיה, לחלקם קשה לקבל תמיכה, גם הם אנחנו יודעים שחווים מצוקה כשלעצמם, לפעמים יש הבדלים באסטרטגיות ההתמודדות, לפעמים אחד מהם רגיל לוותר רגשות והשני לא, לפעמים דאגת היתר של בן או בת הזוג, עלולים להיחוות כעומס יותר בתחושה של חוסר הערכה ורצון להתרחק מבן או בת הזוג. ולכן כדאי מאוד לברר בתוך הזוגיות ביניכם או בעזרת יועץ, מטפל בכלל, האם היו שינויים בזוגיות מאז ההבחנה? ואם כן, מה השינויים שהיו? למה הם התרחשו? מה קורה היום? מה אתם חושבים שיקרה בעתיד אם אנחנו נשאיר את המצב ולא נטפל בהם? מה אנחנו כן רוצים שיהיה היום, בעוד חודשיים, בעוד שנה, ובעצם מה ניתן לעשות. לגבי יובש נרתיקי, אז קודם כל, אם יש יובש נרתיקי או כאבים בזמן חדירה, חשוב מאוד ללכת לבדיקה גניקולוגית, לשלול, כמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, פגיעה בריריות, או פטרת, או איזשהו קיב, או משהו שהוא דורש התערות רפואית, והיה ושוללים, אז כמובן שאפשר להשתמש בתוספי לחות נרתיקים על בסיס מים, יש את זה בסופר פארם, אין בזה, זה אותו חומר שהגניקולוגים שמים על הכפפות בבדיקה גניקולוגית, אין בזה הורמונים, אין סטרואידים, אין שום חומר, זה תוסף לחות על בסיס מים ויש כל מיני חברות. וזה נמצא בסופר פארם ליד הקונדומי וכתוב שם תוסף לחות נרתיקי על בסיס מים. יש כל מיני תכשירים שונים, כמו שמן נבט חיטה, ויטמין E, ג'ינומונל זה איזשהו תכשיר שסופח מים, חדש ואומרים שהוא יעיל, ותכשירים נרתיקים על בסיס מים, על בסיס הורמונלי, זה תמיד תמיד בייעוץ רפואי ובמרשם רפואי, בדרך כלל ייעוץ גניקולוגי בתאום עם אונקולוג, יש הרבה מאוד אונקולוגים שמאפשרים תכשירים נרתיקים על בסיס הורמונלי, גם עם הגידול, הוא על בסיס הורמונלי, כיוון שנספג ממש מעט חומר שהוא זניח, וכמובן זה, כי איכות החיים היא מאוד מאוד חשובה, ויש הרבה מאוד רופאים שהם מאשרים להשתמש בזה. ותקשורת, מאוד חשוב לברר מה נעים, מה נהנה, מה מעצבן, מה אני צריך עכשיו, מה חשוב לי, למרות שברור שיש זוגות שלא רגילים כל כך לבטא את הדברים האלה, זה לא מובן מאליו, ואז אפשר לעשות את זה כמובן בעזרת יועץ. וצוות רב מקצועי, כמו הקודמים שלי, כמובן שהטיפול הוא תמיד בצוות רב מקצועי, אתם יכולים לראות פה, גם רבנים בנושא הלכתי, מה אפשר לעשות, יש הרבה מאוד סוגיות הלכתיות, תכף אני אדבר על זה, כמובן עובדות סוציאליות, אונקולוגים, אחיות, סקסולוגים, פסיכותרפיסטים, פיזיותרפיסטים, לחיזוק שרירי האגן, אורולוגים במקרה הזה לא, אבל בגניקולוגים בוודאי שכן. והמסר הוא בעצם, אל תאפשרי לעצמך לוותר על הזכויות הבסיסיות שלך, אם זה נחוץ לך, ואם זה חשוב לך, לגעת, לחבק, לנשק, לבטא אהבה, לשתף, לקיים שיחה, כי הצורך במגע, בחיבוק ובקשר אצל חלק מהאנשים ממשיך ולא משתנה, ולעיתים אף מתחזק.
כי תמצית המיניות היא תמונה בעצם בחיבור הרגשי והרוחני שיש לנו עם בני או בנות הזוג שלנו, ולאו דווקא באקט של החדירה עצמה. אף קושי או מגבלה אינם מספיק קשים על מנת לגרום למניעת אינטימיות מוחלטת, ומה שרציתי להגיד לכם, שיש 4 חוברות באגודה למלחמה בסרטן, זה נמצא באתר בצורה כמובן אינטרנטית, אבל גם אפשר להזמין אותם ללא תשלום, ולקבל אותם 2 חוברות, חיי אישות וזוגיות, לגבר ולאישה, ויש שם, אנחנו כתבנו את החוברת הזאת יחד עם דוקטור אנה רובל מהדסה, ויחד עם מכון פועה בירושלים, שלמד את כל הנושא של אונקולוגיה, אנחנו ישבנו במשך 3 שנים וכתבנו את החוברות האלה, ויש שם מענה לכל הסוגיות ההלכתיות, בשפה מאוד פשוטה וברורה, ובכלל אני מציעה אם למי שיש איזושהי סוגיה הלכתית, והיא קשורה מאוד לרב שלה, אז תמיד אפשר לקשר את הרב שלכם לרב של מכון פועה, שהוא לרבנים של מכון פועה, שבאמת למדו את הנושא הזה לעומק, ויודעים לענות. חוץ מזה יש חוברות, זה בעצם אותה חוברת, רק בלי כל מה שההתייחסות ההלכתית, מיניות ופוריות האישה ופוריות הגבר. אז בהחלט אני מזמינה אתכם או להיכנס לאתר ולקרוא, או להזמין את זה. ייעוץ מיני באגודה למלחמה בסרטן נותנת לנה קורט, שהיא אחות אונקולוגית, יש לה הכשרה בסקסולוגיה וגם בבריאות נפש קהילתית תואר שני, הייעוץ ניתן בשפות עברית, רוסית, אנגלית, מי שלא יזכור את מספר הטלפון תמיד אפשר לפנות לאגודה למלחמה בסרטן, ולשאול או באתר שלנו, היא נותנת גם ייעוצים בכל הארץ, גם דרך הזום, גם כשיהיה אפשרי פנים מול פנים, זה יכול להיות רק לאדם שחלה, יכול להיות לאדם ובן או בת הזוג, לפי ההחלטה. ותודה רבה על ההקשבה, עכשיו חורף, יש הרבה רקפות, בוורוד, סרטן שד, אז הרבה הרבה בריאות. תודה רבה רבה לידיה, זה היה מצוין, נושא כל כך חשוב, כשאני נותנת הרצאות על מחלימות ובוודאי גם צעירות, אני תמיד אומרת לרופאים, אם אתם לא תשאלו, אל תבנו על זה שהמטופלים ינדבו את המידע, אבל אני כן אגיד למטופלות, שגם הרופא לא שואל, שתעלו את זה אם זה בעיה, גם אם הם לא יודעים לתת איזשהו מענה ראשוני, הם יפנו אתכם לקבל מענה, זה המענה מאוד בסיסי שמגיע לכם. עכשיו אנחנו נעבור על שאלות. יש פה שאלה ראשונה על חיסונים, האם חקרו את רמת הנוגדנים נגד קורונה, אצל נשים במהלך טיפולים כימותרפיים שחקרו חיסון, יש מעט מידע. המידע מראה שמי שמתחת טיפול כימותרפי כנראה מפתח או מעלה רמת נוגדנים נמוכה יותר, מאשר מישהו לא תחת כימותרפיה, אבל עדיין מפתח מספיק נוגדנים כדי שיהיה תגובה חיסונית, אז החיסון הוא עדיין יעיל. גם בקרב אנשים תחת טיפול. לימור שואלת לבדיקת זכאיות, חולות סרטן פולשני מגודל גידול מסוים, לא כולם, אשמח לימור אם תכתבי לנו הבהרה על השאלה. אריאלה שואלת האם ציון מעל 25 באונקוטייפ זה בהכרח גבוה? לפי ההגדרות ציון מעל 25 זה גבוה, ולרוב, לא תמיד, אבל לרוב תהיה המלצה לטיפול כימותרפי, מקרים דוגמה שלא יהיה המלצה לטיפול כימותרפי, זה אם הגידול לדוגמה, מתחת לסנטימטר, ואז יהיה דיון עם הרופא המטפל. יוכבת כותבת, לי לא היו בלוטות מעורבות, והמצאת, אני המלצתי על חמו, פרופסור אמבה התנגד לגמרי, הבנתי מאוד נשים שאת נותנת חמו ברוב המקרים, מאוד הצטערתי שנפלתי בלעד. אני מצטערת, אני לא נותנת כימותרפיה ברוב המקרים, כל מקרה לגופו של עניין. יעל, האם גידול של 0.8 שולחים לאונקוטייפ? אז הנה דוגמה, אני לא שולחת את כולם לכימותרפיה, אני אישית לא שולחת גידולים מתחת לסנטימטר לאונקוטייפ, אני לא משוכנעת בכלל שגם אם יש ציון גבוה, שטיפול כימותרפי הולך לא הועיל בגידולים פחות מסנטימטר. אוקיי. בסדר, יוכבת, הבנו את הנקודה.
ליד, האם לאחר סיום שנה של הרצפטין ישנן טיפול נוסף למי שיש להרטו חיובי? תלוי, לפעמים, בנשים שהיו להם הרבה בלוטות מעורבות בהבחנה, והגידול הוא גם הורמונלי, אז בהחלט לפעמים יש מקום לשקול תרופה בשם נרטניב או נרלינקס, זה לא מתאים לכולם, אבל זה כדאי לדון על זה עם הרופא או רופאה המטפלת. ליבי כותבת, לגבי קריטה, חשוב לציין שנשאית שחלתה, יש לה סיכון של עשרות אחוזים שבעשור הקרוב יהיה לה סרטן שד ראשוני, גם בצד השני. זה לא מוריד סיכון לחזרה גרורתית, אבל גם סרטן שד ראשוני נוסף, שניתן למנוע בסבירות גבוהה, זה מבורך. ליבי, אני מסכימה איתך, אני חושבת שהדיון הזה צריך להתנהל מול המטופלת והרופא שלה. אני אדגיש שיש הבדל בין נשאיות בריאות ונשאיות שהיה להם כבר סרטן שד, ואז ההחלטה צריכה להתקבל גם בהקשר של איזה שלב מחלה היה לאישה, וגם צריך לקחת בחשבון, ואני חושבת שניתן גם לליביה ולפרופסור ברנע להתייחס לזה, מאוד תלוי ההחלטה הזאת במערכת יחסים של האישה שלה עם הגוף שלה, אולי בזוגיות שלה, החלטה שהיא לא פשוטה. אני חושבת שמה שרציתי להדגיש בהרצאה, זה שאם אין צורך רפואי, אז זה לגיטימי לא לעשות את זה, ואני חושבת שהרבה נשים מתבלבלות בין זה שקריטה מפחיתה סיכון לעוד גידול מקומי, ובין לזה שקריטה אינה מפחיתה את הסיכון למחלה גרורתית, אבל אני אתן גם ללידיה ופרופסור ברנע להתייחס לזה. אז קודם כל דיברתי, התייחסתי לזה לגבי קריטה מניעתית של הצד השני, אז זה נכון שמבחינה אסתטית יש יותר אסתטיקה, כי אנחנו בעצם עושים סימטריה, כי אנחנו משווים את אותה שיטת שחזור בצד ימין ובצד שמאל, אבל כמו שאמרתי, ניתוח של התאמה של שד השני, אם זה הגדלה, קטנה, רמה, הוא ניתוח עם סיבוכים משמעותית יותר קטן, וניתוח יותר קל ופשוט, מאשר לעשות קריטה ושחזור של הצד השני. ולכן זה חלק מהדיון עם המטופלת, וזה הדיון בצוות הרב תחומי. ואם מטופלת באה ואומרת, או דורשת, או מבקשת, לעבור קריטה בצד השני, זה דיון מול האונקולוגיה, ומול הכירורג שד, ומול הכירורגיה פלסטית, באמת על היתרונות והחסרונות, או מה המחשבה מאחורי זה, או למה. ובסופו של דבר מגיעים להחלטה, מה אנחנו בעצם רוצים לעשות בניתוח, האם אנחנו רוצים רק לעשות התאמה של הצד השני, או קריטה ושחזור, אבל אני מסכים לגמרי עם שני, קריטת שד בריא עם סיכוי נמוך לסרטן שד עתידי בשד הזה, זה בהחלט משהו שצריך לדון עליו ולקבל החלטה, זה לא משהו שהוא מובן מאליו. כן, אני מסכימה עם שניכם, אני לא אעריך, אני רק אתן עוד נקודה למחשבה, לפעמים יש איזה לחץ שמופעל על המטופלת מצד המשפחה, לעשות את זה, או לפעמים אפילו בן או בת הזוג, וגם גם, גם זה צריך להיות השיקולים שלה, או הרצון שלה לעשות ניתוח כזה או אחר, גם את זה צריך לעלות בצוות הרב מקצועי, ובאמת לראות לעומק איזה מניעים, ומה המקור של הבחירה שלה, האם זה היא, האם זה לחץ של בן או בת הזוג או המשפחה, או איזשהו מידע או היעדר מידע שיש לה, אז גם זה איזושהי נקודה שחשוב מאוד לעלות בדיון הרב מקצועי. מה המקור של העדפות שלה, האם זה מתוכה או מתוך לחץ סביבתי? למה לא מאריך חיים, לא מונע אולי גרורות מהסרטן, שהיה עודנו, אבל אם זה מונע סרטן חדש, זה מקטין סיכוי שיהיה לך גרורות מהסרטן החדש, האם לא. אז יש מחקרים לכאן ולכאן, יש מחקרים שמרמזים שאולי בקרב נשאיות, טובקו 1, אולי זה מאריך חיים, אבל יש גם עבודות שלא מראות שכן, כי בסך הכל אישה שאובחנה פעם אחת מסרטן שד, היא תהיה במעקב צמוד, והמחשבה זה שאם יש עוד גידול מוקדם שמתגלה בשלב מוקדם, אז זה לא אמור לפגוע בסיכויי החלמה ואורח חיים של אותם אישה, וכך הראו בכל המחקרים, מחקרים גדולים שהסתכלו האם קריטה משפרת את הסבל ואת ההסתרדות, אם אישה מתחת לגיל 40 עושה קריטה
עדות צדדית, והנתונים הם שזה לא משנה את ההישרדות. העלייה במשקע היא נפשית וקשורה למחלה, כי זה כרגע זה הפוך, ירידה חריפה. קודם כל, אישה שיש ירידה חריפה במשקל, צריכה לדבר עם האונקולוג שלה. העלייה במשקל היא פקטור של הרבה דברים. יכול להיות שיש גם מרכיב נפשי, יש מרכיב בזה שאולי בתקופת הטיפולים אנשים הן פחות פעילות, יש גם שינויים הורמונליים שקוראים, והשינויים ההורמונליים האלה בעצמם יכולים לגרום לכך שיכול להיות עלייה במשקל או נטייה לעלות במשקל, כפי שקורה בכלל באופן כללי שאנחנו מתפגרות. והדבר נוסף שגם כן לפעמים הטיפולים כוללים סטרואידים או יש בחילות, והרבה פעמים זה בחילות שאיכשהו נרגעות כשאישה אוכלת פחמימה. אז זה הרבה מאוד מרכיבים שגורמים לעלייה במשקל. תודה מעיין על ההערה. אמור, אשמח להמלצה על רופא פלסטיקאי משחזר באמצעות אלודרם. אסור לנו לתת המלצות פרטניות פה, אבל יואב, האם יש בכל הבתי חולים הציבוריים את האפשרות הזאת? אז אני ממשיכה לשאול במסגרת הרפואה הציבורית, אז אני חייב להגיד שבמסגרת הרפואה הציבורית יש את כל האופציות קיימות של השתלים והעיריות הביולוגיות והטכניקות, הכל קיים ברפואה הציבורית, ואין שום דבר שהרפואה הציבורית, בעצם זה שמי שפונה לרפואה הציבורית היא חוסכת מעצמה או שהיא לא מקבלת את השתלים הכי טובים, עיריות ביולוגיות וכו'. נורא חשוב להבין את זה שבמסגרת הרפואה הציבורית יש את כל האמצעים, יש את כל הדברים שאנחנו משתמשים בהם, כל סוגי השתלים, הכל, כדי באמת לתת לטופלת את התוצאה הטובה ביותר שאפשר לקבל. ואז, מבחינת המלצות, אני נתן לעצמי שבכל הבתי חולים, בטח הגדולים, יש אופציה כזאת, וכל הציוד או כל הדברים שנדרשים קיימים. עירית שואלת פרופסור ברנע, האם אין ירידה כלשהי בחזרתיות אצל נשים שעברו קריטה מלאה? את רוצה לענות על זה מבחינת המעקב אחרי זה, האם אנשים, אני, קודם כל לגבי מטופלת, הזכרתי את זה בהרצאה ששחזור שד לא פוגע באישה אונקולוגית, לא פוגע בטיפול בסרטן הנוכחי, והופעת סרטנים עתידיים אם בכלל. כמובן שאישה שעוברת שחזור שד, כמו שאישה שלא עוברת שחזור שד, צריכה להיות בהמשך מעקב, ויש מעקב שהוא קודם כל בדיקה של הרופא שעוקב אחרי, אם זה אונקולוג, אם זה כירורג שד, ובמהלך כמובן הדמיית שד, אולטרסאונד, MRI וכו'. כלומר, האישה ממשיכה אחרי ניתוח של כריתה ושחזור להיות במעקב, במסגרת מסודרת, אבל האם השחזור מוריד או מעלה את הסיכוי לשינות הגידול, זה לא משנה את הביולוגיה של הגידול, אבל כמו שאמרתי, ההחלמה מסרטן שד היא דבר מולטיפקטוריאלי עם הרבה מאוד מרכיבים, שאנחנו יודעים שלשחזור שד יש תפקיד או יש איזה מקום בכל התהליך הזה של ההחלמה. אבל טכנית, האם בעצם זה שיש שחזור, האם פחות מוצאים אותו, יותר רואים אותו, יותר שמים לב לב, אני חושב שאני יכול להגיד שהוא לא גורם לפגיעה במטופלת מבחינת המעקב אחריה. שחזור שד, האם עודף משקל, BMI גבוה מ-30, גורם סיכון גבוה יותר לסיבוכים בניתוח שחזור? הפלסטיקאי לא היה מוכן לבצע קריטה ושחזור בבת אחת בגלל הסיבה הזו. אז קודם כל, משקל גבוה או BMI מעל 30, או אפילו BMI מעל 35, זה בהחלט גורם סיכון לכל ניתוח. זה לא משנה אם הניתוח הוא שחזור או לא שחזור, או רק הקריטה, הוא גורם סיכון בפני עצמו לסיבוכים בניתוחים. כמובן, ככל שהשחזור יותר מורכב, קרי שחזור מרקמת גוף, ככה האלמנט הזה של משקל עודף הופך להיות יותר קריטי, יותר משמעותי בהחלמה של המטופלת. ושוב, זה עוד דבר או עוד פרט שאנחנו מסתכלים במסגרת הייעוץ הכוללני של מטופלת עם סרטן שד לגבי השחזור שלה. קודם כל, איזה סוג שחזור, ושתיים, כמו שדיברנו לגבי העיתוי. ובהחלט נשים עם BMI מעל 30 ומעל 35, יש שיטות שחזור, אולי טכניקות שהן יותר מומלצות, אולי יש טכניקות אחרות שפחות מומלצות, וזה מה שהזכרתי את הנושא של הפרטני, למצוא את השיטה המתאימה ביותר לאותה מטופלת באותו נקודת זמן, ומה שאנחנו נותנים ייעוץ או המלצות למטופלת אחת, כמובן יכול להיות שבכלל לא רלוונטיות למטופלת אחרת, אבל BMI גבוה הוא בהחלט גורם סיכון בפני עצמו לסיבוכים בכלא ניתוחים. זוהר שואלת, מתי קובעים אם שמים את השתל מעל או מתחת השריר?
אז כעיקרון לכל שיטה, מעל ומתחת לשריר, יש את היתרונות והחסרונות שלה, שמעל השריר, כמו שהזכרתי, זה יותר החלמה יותר מהירה, הפעלה יותר מהירה של הידיים, פחות כאב, חזרה לפעילות יותר מוקדמת, והחיסרון שזה, זה יותר נראות אולי של השתל, כי בעצם אנחנו, יש לנו פחות שכבה שעוטפת השתל, קרי השריר, זה ממש תת-אורי עטוף בעירייה ביולוגית. ולכן חלק מהדברים אנחנו יכולים כבר בייעוץ להגיד למטופלת, אנחנו ממליצים כך או אחרת. חשוב לזכור שגם תוך כדי הניתוח, אם אנחנו רואים שהאור מאוד דק אחרי הקריטה, אם אנחנו רואים שהאור מגיב לא טוב לקריטה והוא נראה סובל ופגוע, בהחלט אנחנו יכולים לשנות את שיטת השחזור, לשים אותו מתחת לשריר, בעקב הממצאים שיש בניתוח עצמו. לכן הייעוץ הראשוני הוא באמת מה אנחנו רוצים ולמה אנחנו שואפים, אבל בהחלט מתקבלות החלטות אד הוק בניתוח עצמו, כדי לתת באמת את התוצאה הבטוחה ביותר והטובה ביותר למטופלת. וזה שוב חלק מההרצאה או הדיון עם המטופלת לגבי הטכניקה, ואנחנו עושים בשנים האחרונות יותר ויותר מעל השריר, ואנחנו רואים באמת שההתאוששות מההחלמה מהניתוח יותר קצרה, יותר קלה, הפעלה יותר מהירה של הידיים, ובמיוחד מטופלות שגם עושים להם ניתוח בבית צ'כי, דיסקציה אקסילרית, שמאוד מכביד על התנועה של היד, ואנחנו רואים שעל ידי העברה מעל השריר, או לא חותכים את השריר, הן יכולות להניע יותר מהר ויותר מוקדם את היד, שגם זה חלק מהחלמה וחלק מהיציאה, או חזרה לשגרה של המטופלות, אחרי ניתוח של סרטן יד. דינה שואלת על מחקרים בגידולים טריפל נגטיב בנשאית מחזרת מחלה לאחר חודשיים. אני לא הולכת להמליץ פה בין איזה מחקרים כדאי, באמת צריך לשבת הרופא מטפל, לראות את הנתונים, להתעמק במה שכל מחקר נותן בהתאם לנתונים הקליניים, ואז להחליט האם בשלב ראשון להתחיל במחקר או קודם מעקב פארפ. אני חושבת שמחקר קליני הוא כמעט תמיד אופציה טובה, אבל אני אומרת זה במובן שכל מרכז בוחר בקפדנות באיזה מחקר קליני הוא משתתף, הוא משתתף במחקרים שהוא חושב שבאמת יש פוטנציאל טוב לתועלת למטופלת. האם להתחיל בפארפ או מחקר קליני, זו החלטה אישית, תמיד, כאילו, בקווים הראשונים והשניים, כמעט תמיד תהיה אופציה למחקר, וגם את האופציה לפארפ. אז זה באמת משהו מאוד אישי מול הרופא, החלטה האישית של האישה במה היא מרגישה נוח. גירית שואלת, כל מה שנאמר כרגע זה לקריטה מלאה בלבד, הוא גם לניתוח חלקי, אם תוכלי לכתוב הבהרה, אני לא בטוחה שהשאלה לגמרי ברורה. אני יכול להגיד משהו לגבי זה, גם בלמפקטומי או בקריטה חלקית, או מה שאנחנו קוראים קריטה משמרת שד, שעושים רק מוצאים את הגידול עם רקמה מסביב, ישנם, אז רוב המקרים לא צריך כירורגיה פלסטית, עושים את זה, סוגרים, מקבלים אחר כך קרינה, וזה מסתדר. אבל במצבים שיש גידול רב מוקדי, או DCIS שתופך שטח יותר גדול, או מקרים שהשד, או יחס גודל השד לגודל הלמפקטומי, הוא כזה שהלמפקטומי גדול והשד קטן, גם שמה יש בהחלט לכירורגיה הפלסטית מקום פה, מבחינת שחזור מיידי באותו מעמד. אם זה לניוד רקמות בתוך השד עצמו, אם להעביר רקמות ממקום מקורב או מרוחק לשד, כדי להוריד את הסיכוי לעיוות השד לאחר הטיפול הקרינתי. כלומר, במסגרת באמת הצוות הרב תחומי זה לא רק קריטות מלאות, גם קריטות חלקיות, בהחלט יש לנו לכירורגיה פלסטית אופציות או הצעות או דברים שאנחנו יכולים להציע למטופלות כדי לשפר את התוצאה הקוסמטית של אחרי הניתוח. לימור שואלת כמה זמן צריך להמתין לניתוח, או שואלת אצלך, אבל בכללי במסגרת הציבורית לקריטה בשחזור. אז קודם כל אני יכול להגיד לגבי מה שקורה באיכילוב, שוב, אני מתאר לעצמי שזה דומה לבתי חולים אחרים, אצלנו באיכילוב קודם כל יש את היחידת שחזור שד, זה שלושה רופאים שהם דדיקייטד לשחזור שד, כלומר המרפאות שלנו הם לא בכירורגיה פלסטית, אלא במרכז לבריאות השד. והזמינות היא זמינות טובה מאוד מבחינת לכל אחד מהרופאים האלה, יש מרפאה של ייעוצים חדשים, וכמובן הכירורגים ברגע שהם רואים את המטופלת וצוות רב תחומי שמחליט על קריטת שד, יכולים לבוא אלינו יחסית באופן מאוד מהיר לייעוץ לגבי שחזור שד, וכמובן לקבוע את הניתוח. ולכן במסגרת קבלת החלטות וזה, יש את לקבוע תור למרפאת, זה נקרא מרפאת שחזור שד, זה אחד משלושת הרופאים שאנחנו dedicated לזה,
ואני חושב שיחסית מבחינת הלוח זמנים הוא יחסית מאוד מהיר לקבל תור לייעוץ ותור לניתוח. האם השחזור הוא רק בקריטה מלאה או גם בקריטה חלקית? דיברנו על זה. ואני אמשיך ואני אגיד מה לגבי תחושה. אז לגבי תחושה, אז קודם כל בקריטה מלאה, אני מאוד חשוב להבין שברגע שעוברים קריטה מלאה, בטח דו צדדית, המטופלות מתעוררות ואין להן תחושה בכלל, לא באור, הן מסתכלות במראה, רואות אותו משהו מאוד שונה ממה שהרשד הטבעי שלהן. ולכן אני, המשפט המפתח הוא, זה קודם כל, זה שונה מהרגיל, בכל מובן ועניין מהשד הטבעי, ודבר שני, לוקח זמן להתרגל. ומטופלות אפילו מתארות שאחרי הניתוח הן מרגישות כמו שיש להן אבם על החזה נחת עליהן, משהו שהוא לא שייך להן בכלל. ולכן יש תהליך שגם תהליך פיזי של הרקמות והעצבים שנחתכים בזמן הקריטה שחוזרים, ויש החלמה פיזית, אבל יש גם החלמה מנטלית. יש פה איזשהו תהליך שקודם כל אבל על איבוד השד הטבעי שלהם בעקבות המחלה, והקבלה של השד החדש. וזה כל אחת עוברת את זה בצורה שונה, באופן שונה, וכמובן אני בטוח ששתכם תוכלו גם להעיד על זה, על כל אחת מבחינת אחד דרך אחד שהיא באמת מחלימה בצורה מלאה, אבל חשוב להבין שזה תהליך שלוקח זמן. ועד כמה שאנחנו נעשה את התוצאה הכי פרפקט, הכי סימטית, הכי אסתטית, הכי מדהימה, זה זמן שצריך כדי להתרגל, ונורא חשוב להבין את זה. שחזור שד הוא לא תחליף אחד לאחד לשד הטבעי, וזה משהו שנורא חשוב להבין לפני הניתוח, וככה באמת יותר נהנים מזה. וגם בחלקי, אבל בעיקר בקריטה ושחזור מלא. גם שחזור שד מלא עם שימור פטמה, ברוב המקרים אין תחושה בפטמה והתרה אחרי הניתוח, גם משהו שלוקח זמן להתרגל לזה מבחינת השד, אבל ברוב המקרים יש כן חזרה של תחושה באור. וככל שהזמן מתרחק מהשחזור, ככה יש יותר טבעיות, יותר קבלה, יותר תחושה, יותר משהו שהוא חלק שלי. אני יכולה להוסיף משהו קטן בהקשר הזה, שכמו שאמר פרופסור ברנע, צריך להתרגל למשהו חדש שלא היה קודם. יכול להיות שהשד היה מקור להנאה מינית אצל חלק מהאנשים, פתאום צריך להתרגל לדברים אחרים. עכשיו, חלק מהאנשים עובדות את זה עם עצמם, וחלק מהם יכולות לעזר באיזשהו ייעוץ, וגם, כמו שאמרת, להתאבל או להיפרד ממני כפי שהייתי בעבר, ולהתרגל למי שאני בצורה אחרת, וגם תרגילים שמטפלים מיניים למדו, וזה העבודה שלהם. אני רק אתן דוגמה אחת קטנה, יש תרגיל מאוד מאוד מפורסם של המטפלים המיניים, שקוראים לו סנטי פוקס, והרעיון הוא ששני בני הזוג, אחד הוא בתפקיד המלטף ואחד בתפקיד המלוטף, והמלטף פשוט אמור ללטף מכף רגל ועד ראש, והמלוטף אמור להגיד מה הוא מרגיש, וככה גם מוצאים מקומות אחרים, מהנים ומספקים ומענגים בנבדל לרפרטואר הקבוע שבני הזוג היו רגילים אליהם, אבל אני לא אעריך בזה, זה רק דוגמה קטנה ששווה למי שקשה ולמי שחווה את הקושי, שתיארת את זה בצורה כל כך מדויקת, אפשר בהחלט ללכת לייעוץ, ויש הרבה מה לעשות בעניין. יוחמת שואלת, האם מומלץ לצרוב נרתיק, הכוונה פה זה לטיפול לייזר, על ידי לייזר לשיפור היובש? ליבי, את רוצה להתייחס לזה? אני יודעת שזה קיים, זה די חדש, אני לא כל כך בקיאה בזה, אבל אני מציעה לכם לפנות או להשאיר פרטים, ואנחנו נברר את זה, אני ולנה, בצורה יותר יסודית, ונחזיר לכם תשובה. זה בהחלט קיים, זה משהו חדשני יחסית, וזה קיים ונעשה, כן. אני יכולה להגיד שהאיגוד למנופאוזה האמריקאית, מאוד שמרנים, הם לא ממליצים על זה, יש אפשרות לקבל את הטיפול הזה בכל מיני מסגרות פרטיות באזור המרכז, יש בהדסה הר הצופים רופאה בשם אחינועם לפסגי, שנותן את הטיפול הזה בלייזר במסגרת מחקרית, אז זה בעצם ללא עלות, ובהחלט יש דיווחים וקצת ספרות בינתיים, שזה יכול מאוד מאוד לעזור, זה באמת שווה בדיקה, ובאמת כמו ליבי אמרה להיות בקשר עם האגודה.
עירית שואלת, האם התרופות החדשות שהזכרת לגבי הר-2 כבר בשימוש? אני מקבלת רק הרצפטין ופרג'טה. התרופות החדשות שהזכרתי הן בשימוש בסרטן שד גרורתי מתקדם, בדרך כלל אחרי שאישה כבר קיבלה הרצפטין ופרג'טה, וכבר קיבלה קדימואן או קדסיילה. התרופות האלה עדיין לא נמצאות בסל, הן עדיין לא זמינות בארץ, עוד לא רשומות בארץ. עם זאת, יש כבר מטופלות שהן מהסיבו אישי, וכמובן שהרופא צריך לעשות תהליך רגולטורי כדי לאשר את השימוש בזה, ובחלק מהמרכזים יש גם מחקרים שגם כן מאפשרים גישה לחלק מהתרופות האלה. שירי שואלת, במקרה של נשאיות, האם מומלץ להסיר את השחלות או אפשר להסיר חצוצרות בלבד? מה הטיפולים הקיימים בתופעות גיל הבלוט אצל נשים צעירות? טוב, שאלה מצוינת. לגבי שחלות וחצוצרות, אני אסביר למקשיבות שיש תיאוריה שהגידולים הסרטניים בקרב נשאיות מתחילות בקצוות של החצוצרות. יש מחקרים שכעת בודקים האם אפשר באמת להוציא רק את החצוצרות, ללא להוציא את השחלות או להוציא את השחלות באיחור, כאשר ההיגיון גם לא רק שהגידול אולי מתחיל בחצוצרות, היגיון שאפשר להשאיר לאישה את השחלה, שבעצם יש לה שחלה תרומה הורמונלית לבריאות האישה. כעת ההמלצה זה לא לעשות הסרה רק של החצוצרות מחוץ למסגרת מחקרית. אני מקווה שבשנים הקרובות, בזמן הקרוב יהיו לנו תוצאות מהמחקרים שרצים. כן, יש מקרים מאוד מאוד ספציפיים שבו הנושא הזה יעלה לדיון, אבל זה לא הטיפול המקובל הסטנדרטי בינתיים. מה הטיפול הקיימים בתופעות גיל הבלוט אצל נשים צעירות? אז אני מבדילה בין נשים שהן נשאיות שלא חלו, ונשים נשאיות שלא היה להן סרטן. יש עבודות שמראות, במיוחד בנשים מתחת לגיל 45 שעברו את הוצאת השחלות, שהן יכולות כנראה באופן בטיחותי להשתמש בטיפול הורמונלי חלופי לזמן קצר. בקרב נשים שכבר חלו בסרטן שד, גם אם הגידול היה טריפל נגטיב, ההמלצה זה לא לתת טיפול הורמונלי חלופי. מה כן אפשר לעשות? אז לגבי גלי חום, לדוגמה, אפשר לעשות דיקור, יש עבודות שגם מראות שחלק מהתרופות שהן גם נגד דיכאון וחרדה, יש להן גם פעילות להפחית את הגלי חום. יש תרופה בשם אוקסיבוטינין, שזו דווקא תרופה שהשתמשו בה הרבה שנים לנשים עם בעיות במתן שתן, שגילו שבמינונים נמוכים יכול מאוד להפחית את הגלי חום. כלומר, יש מספר אופציות ושווה לשוחח על זה עם הרופא המטפל. לגבי יובש בנרתיק, אז עוד אחד מהאופציות זה כן להשתמש בתכשיר אסטרוגני במינון מאוד מאוד נמוך, כמו אובסטין או וג'יפן, צריך לתאם את זה מול הרופא המטפל. מה שראו שכנראה הספיגה לתוך הגוף היא מינימלית, וזה יכול בהחלט מאוד מאוד לשפר את האיכות חיים. בעבר, רבית כותבת, בעבר טופלתי רק בהרצפטין לסרטן שד, הר-2 הורמונלי מתקדם, יש צורך לקבל היום מספר שנים אחרי טיפול נוסף, התשובה היא של לא. נעמי כותבת, האם היא יכולה לבקש את התכשיר להזרקת תת-אורית של פרג'טה והרצפטין? בהחלט את יכולה לבקש את זה, התוכנית חמלה הזאת פתוחה בכל המרכזים בארץ, לנשים עם סרטן שד בשלב מוקדם, כלומר זה לא זמין לנשים עם סרטן שד מתקדם או גרועתי, אבל אלה שמשלימות הן בטיפול של השנה בסרטן שד מוקדם, בהחלט. שירי שואלת, אילו פתרונות מוצאים לשיפור כאבים ותחושות אי נוחות לאחר כריתה מלאה ושחזור? האם פיזיותרפיה, דיקור, טיפול תרופתי אצל נורולוג מומלץ? כיצד חוזרים לפעילות ספורטיבית? האם נדרש פיקוח של מאמן? פרופסור ברנר. קודם כל, הכל בסדר, הכל טוב. אני תמיד אומר למטופלות עם שחזור שד, שכמו שאמרנו, השד הוא לא אותו דבר כמו השד הטבעי, לוקח זמן להתרגל, ומה שחשוב זה באמת במרכאות לזרום, לא להתקע. כלומר, תמיד יהיו תחושות מוזרות, אי-קצוצים, התנהגות מוזרה של השתלים, כל מיני דברים שהם שונים ממה שהיה קודם, והמפתח הוא לחזור לשגרה, לחזור לעשות הכל, כמה שיותר מהר, ושוב, בהתאם להחלמה כמובן מהניתוח, ובסופו של דבר אנחנו רואים מישהי, נגיד אחרי 3 חודשים אחרי שחזור, יכולה בעצם לעשות הכל.
מספורט אתגרי, דרך צלילות, דרך כמובן טיסות, כל מה שהיא עשתה לפני, חוזרת ועושה את הכל. וזה בעצם המפתח. וזה נכון שחלק לוקח יותר זמן. דרך אגב, שני, מה שמאוד מעניין, זה המטופלות שבאות לניתוח אחרי כימותרפיה, התחושה שלנו שרמת או סף הכאב שלהם שונה, הן יותר כאובות. וזה יכול להיות מוסבר על ידי באמת איזושהי פגיעה מהכימותרפיה בכל התגובה העצבית לכאב או לדברים, לתחושות. ורואים את זה מאוד בולט. היתרון של מעבר מעל השריר ולא מתחת, אנחנו רואים שכן יש שיפור מבחינת הכאב, אבל עדיין הן יותר כאובות. ונכון, לוקח להם יותר זמן להחלים, אבל בסופו של יום, השאיפה היא תמיד שהם יחזרו ויעשו את כל מהפעילויות וכל הדברים שהם עשו לפני הניתוח גם אחרי. וזה חלק ממה שאנחנו בעצם המטרה שלנו, לשים את המטופלת בחזרה בחיים הרגילים שלה. וזה נכון שהתהליך הוא תהליך מורכב מהרבה מאוד רבדים, מהחלמה בכמה בעצם רבדים או כמה דרגות או בכמה זוויות, וזה חלק ממעקב אחרי המטופלות האלה. את יודעת, המטופלת שמגיעה אלינו אחרי כימותרפיה, את רואה אותה באמת מגיעה בלי שיער, את יודעת, עם כל ההחלמה מהטיפול הכימותרפי, ובאה גם לניתוח לפני, והחלמה אחרי הניתוח עם הכאבים וכו', ואת רואה שככל שהזמן עובר, היא חוזרת לחיים, את יודעת, השיער צומח, היא בעצם שווה וחוזרת מבחינת המערכת יחסים בין הזוג, משפחה, עבודה, באמת, את יודעת, מישהי שאת עוקבת אחריהם שנים, את רואה איך באמת ראית אותה בשלב באמת הכי נמוך, הכי גרוע שלה, ואת רואה איך עם הזמן היא מחלימה, היא חוזרת לעצמה, היא עושה הכל, וזה אולי משהו שבאמת אנחנו התברכנו לעסוק בתחום הזה, זה בעצם המעקב ולראות איך הן מחלימות ואיך הן חוזרות לחיים הרגילים. ולנו יש אולי חלק קטן בזה, בתהליך הזה, וזה באמת משהו ש... אני חושב שזו הסיבה שבחרתי באמת לעשות בזה, ובדיוק בבא, לראות אותה את ההחלמה שלה מזה, וזה נכון שזה תהליך לא פשוט, ולכאלה לוקח יותר זמן, ויש כאלה שזה יותר מהר, והציפיות הן גבוהות מאוד, במיוחד הסעיד שבא לניתוח מניעתי, הרי בסופו של דבר ניתוח מבחינתם הוא כמו ניתוח קוסמטי, הן באות הרי לעשות איזה משהו, להוריד את הסיכוי שלהם, ושחזור שד הוא הכל חוץ מניתוח קוסמטי, באמת אחוז סיבוכים יותר, משמעותית יותר גדול, ניתוח מורכב, ובאמת הציפיות הן גבוהות, הן רוצות לקבל את התוצאה הכי טובה, וסבילות נמוכה מאוד לסיבוכים וכזה, ולכן האחריות שלנו והמאמסה עלינו, באמת הצורך שלנו לתת למטופל את התוצאות הטובות ביותר, זה בין משהו שכל הזמן אנחנו בודקים איך לעשות יותר ויותר טוב. האם כדאי לחכות לתשובה של בדיקה גנטית לפני ניתוח, למשל כדי להחליט לגבי השד השני? לפעמים כן, אני לא אומרת שכל הזמן כן, אבל הרבה מאוד פעמים זה בהחלט במקום ומתאים לעשות את זה. אשכנזי כותבת, תודה רבה על ההרצאות המרחיבות דעת, ליבי, מי שנשאית בריאה או חולה, ליבי שמחה להזמין אותם לקבוצת פייסבוק, זה קבוצה חברתית, גנים טובים לנשאיות בפייסבוק, תודה רבה ליבי. שירי, האם יש הבדל בתחושה עצבית של השד בין שחזור עם שתלים לבין שחזור מרקמה? אז שחזור מרקמה נותן תוצאה או מראה או תחושה יותר דומים לשד טבעי, השומן מהבטן הוא שומן שמורכב מאוד דומה לשומן בשד, כמו שאמרתי, גם הוא מתנהג דומה, הוא בעצם נופל קצת כמו השד הטבעי, האישה עולה במשקל, יורד במשקל, השד המשוחזר מרקמת גוף מתנהג דומה, שתל מן הסתם נשאר באותו גודל בעלייה וירידה. ולכן גם התחושה, דרך אגב, התחושה זה משהו מעניין, שאנחנו לדוגמה בשחזור מהבטן, אנחנו לוקחים רקמה מדופן הבטן, מנתקים אותה ומשתילים בחזה. אז לכאורה לא אמור להיות, מנתקים מכל העצבים, לא אמור להיות שום תחושה, אבל אנחנו רואים שאחר כך הן באות לשחזור פתמה לדוגמה, יש להם תחושה באור, באור שבעצם במקורו בבטן. משהו שהוא אנטומית הוא לא משהו שאנחנו בכלל רגילים או מבינים אותו, אבל עובדה שיש צמיחה של העצבוב, אותם עצבים שנחתכים בקריטה לתוך אותה רקמה, ובחלק אנחנו מקבלים תחושה כמעט מלאה, אם לא מלאה לגמרי, באור. כמובן בשימור אור, אחרי זמן אנחנו מקבלים צמיחה מחדש של העצבים, ובחלק מהמקרים תחושה מלאה לחלוטין באור,
של בית החזה, וזה בעצם ההבדלים הנואנסים בין שחזורים שתלים לשחזורים רקמת גוף. כל אחד יש לו את הדברים הייחודיים לו, את היתרונות שלו, את החסרונות שלו, ואנחנו בעצם מנסים להתאים למטופלת את הטכניקה הטובה ביותר בשבילה, בשביל הצרכים שלה, אם זה חד צדדי, אם זה דו צדדי, שתלים מול רקמת גוף, אחרי כימותרפיה, לפני קרינה, כל הדברים האלה הם חלק ממשוואה אחת גדולה, לקבל את ההחלטה על סוג השחזור ועיתוי של השחזור. שרונה כותבת שהיא צריכה לעבור קריטה ושחזור דו צדדית עם שחזור ממש דחוף, אחרי שהיא ראתה אותך פרופסור בניה, היא ממש תשמח שהוא יעשה לה את השחזור, ובקרוב, אז אני מניחה שהיא תיצור קשר בפרטים. כל המאמצים, כמה שיותר מהר לטפל ממנה, שוב, כמה שיותר מהר. יעל שואלת, האם טיפול הורמונלי בפמרה ולוקרין לצעירות בגיל 39, כדאי להמשיך ל-10 שנים או מספיק 5, מה קורה אחרי 5 שנים? שאלה מצוינת, וזה גם מאוד תלוי מה היה המאפיינים של הגידול בהתחלה, גם המאפיינים של הגידול, הגודל של הגידול, והאם כן או לא היו בלוטות מעורבות. המחקר בצעירות היה על 5 שנים, על השילוב של לוקרין ופמרה. אני תמיד אומרת למטופלות, הטיפול ההורמונלי הוא ללפחות 5 שנים, ואני אומרת לפחות כי אנחנו כל הזמן הספרות מתעדכנת, ואין ספק שיש נשים ש5 שנים זה בהחלט מספיק, יש נשים שצריכות יותר, אז צריך לעבור את הגשר הזה כשמגיעים אליו, כי אולי עד אז יהיה לנו יותר מידע, ופרסום של יותר מחקרים. אריאלה מודה לנו על הכנס המצוין, מאחלת בריאות לכולם, ונוריור גם מסררת לנו תודה על המידע החשוב. אז זה סוף לשאלות, אני רוצה להודות לפרופסור ברנע, לליביה סיוון במיוחד בהתראה קצרה, על ההרצאות המצוינות והחשובות, ושוב להודות לאגודה למלחמה בסרטן, וגם כן לראש שנותנת תמיכה לימי עיון האלה לרווחת המטופלים, שכולם יהיו בריאים, שישמרו על הבריאות, לכו להתחסן, והמשך יום נעים. תודה לכולם. ביי, תודה רבה. ביי.